לא סותמים פרק 87 למניינם. שימו לב שאנחנו בקצב, הגברנו קצת קצב בשבוע האחרון כדי להדביק את החומרים. אני חושב כמו הילדים שצוחקים בצפירה, אני כבר לא יודעת, אני כבר סתם צוחקת עכשיו. איזה מספר אנחנו? אנחנו 87, אבל הגברנו קצת, העלינו קצת. הגברנו קצב, כן. כי האירועים רודפים אחרינו, זה קורה כל הזמן. גם את לא יודעת, את מדברת עכשיו, את לא יודעת כאילו כשאנשים שומעים את זה, זה הכל יכול להיות שונה. הכל יכול להיות שונה, אבל גם הכל אותו דבר. גם הכל יכול להיות. זה נכון. תשמע, אנחנו בפרק 87 שלנו. כן. ופרק שלישי של אסקפיזם. נכון. למרות שזה לא אסקפיזם, אנחנו מדברים על הדבר. זה התחיל להיכנס לתוך ה... זה ממש לא אסקפיזם. אסקפיזם. כן. פשוט... היום במגע למיקרופון. כן, אני איך אתה משחק. אוקיי. כן. אז, אבל עכשיו אני לא שומעת את השידור. אז אני אגביר אותך. לא, עכשיו אני שומעת... לא משנה, נו יאללה, לא משנה. אבל אני שומעת עכשיו חדר המקלט. הנה, הנה, ככה טוב. אני לא שומעת את השידור. השידור. נו. כן, אסקפיזם, פרק שלישי של אסקפיזם, כאילו אסקפיזם. אנחנו באמת לא אסקפיזם, למרות שבמציאות של היום, כל מה שלא אוהד חמו, זה אסקפיזם. כל מה שלא... נרדבורי. אסקפיזם. נכון, נכון. דווקא שירה, אלון, אחת המאזינות שלנו, כתבה בפייסבוק, איזו הבחנה חמודה, שכל אחד כותב היום כזה, קצת אסקפיזם, מחפשת אינסטלטור. זה כאילו זה כבר לא אסקפיזם, כל דבר שהוא לא קשור למציאות. אינסטלטור זה גם גרוע, כאילו... כן. לא, גם באמת מתעסקים, כאילו, את זוכרת את המשפט ולעניין אחר, כשאומרים את זה בחדשות, שכאילו, ועכשיו נעבור לעניין אחר לגמרי, כבר שבועיים אין עניין אחר, זאת אומרת, יש רק עניין אחד וזהו, אין עניין, לא שמעת את המשפט הזה בחדשות, אוקיי, ונעבור לעניינים אחרים. לא, אין עניין אחר, אבל יש הרגשה של איזה שגרה כזאת שנכנסת, זאת אומרת, יש פרסומות, התחילו להכניס בחדשות ובטלוויזיה, בחדשות, הכל זה חדשות. אבל לא מקבצי פרסומות כמו שאנחנו מכירים אותם. אבל הם יוצאים להפסקה של שתי דקות. שתי דקות, נכון. ואז יש כאילו, אתה אומר, אוקיי, מה יהיה? בטח לשכת, על הפעם, כן, לשכת הפרסום כן, הממשלתי, כן. גם הם שם, אבל לא, יושב דביר בנדק עם כן. מוזיקה עצובה, ואומר, ימים קשים עוברים על כולנו. כן. ואחר כך יושב גידי גוב עם מוזיקה עצובה, ואומר, נכון. ימים קשים עוברים על כולנו. נכון. ושניהם אומרים שמזרחי איתנו. ולאומי איתנו. ובזק איתנו. ולי כתב מקסיו איתי בימים הקשים האלה. בימים הקשים האלה. כן, כן. ושופרסל איתנו. נכון, איזה כיף שכולם איתנו. מחסני תאורה איתנו. נכון. וביחד ננצח. כן, יחד עם מחסני תאורה ולאומי ופועלים, ביחד ננצח. כן, הם הבינו שהם צריכים לפרסם. כן, יש תקציב פרסום, אין מסר עכשיו שאפשר להעביר אותו, אז שמים את גידי גוב, שיגיד שהוא גם איתנו. שימים לא פשוטים עוברים עלינו. אבל שיכניסו, נניח, עושים גידי גוב, אז שיכניסו לו את רחל מאופקים, שתיכנס שם, שיתחברו למצב. אני חושבת שאפשר להכריז שרחל מאופקים די, כאילו מצינו את ה... וואו. כאילו כבר הגיע באמת לפיק, ואפשר... וגם היא משתמשת בסיפור, כאילו כל הזמן מספרת אותו סיפור באותה מילים, חמישה רוטוויילרים, שם לי רימון על הראש, קלאץ' ואמרתי לדוד, דוד... שהיא כבר תתחיל להמציא כמו אלה שמספרים סיפור, ואז אני לשתיתי מים, ואז... לא, אבל במקום חמישה רוטוויילרים, פעם הבאה שהיא מספרת את הסיפור, חמישה בולדוגים. קודם כל שישה, שבעה להגביר. אבל זה לא אשמתה, זה פשוט... לצערנו, זה התנחת היחידה שקורית פה. זה נכון. רק היא, כאילו, היא והמני ממטרה, וכמה אפשר ליפול על זה, ריינו אותו בכל המקומות, ריינו אותה בכל המקומות. אבל אי אפשר לשמוע אותו סיפור עוד פעם ועוד פעם, זאת אומרת, גם ביידן והסיפור של גולדה. כמה פעמים הוא יספר אותו סיפור? הוא סיפר אותו דבר. אותו דבר, שהוא עזר עם גולדה וזה, והוא היה סנטור צעיר, והיא אמרה לו, אין לנו, זה היה סוד, אתה יודע מה הסוד שלה? בקבוצה שלנו כתבו, אני אין לי מקורות מידע. אבל היא מבוגרת, תמיד הייתה מבוגרת. והוא היה צעיר פעם. זה לא מסתדר. פתאום, מה זה מסתדר לי? כל הגולדה הזה שהוא מכניס את הסמולטו כזה, זה לא נראה לי. והיא הייתה שובבה, זלמן שזר. אה, באמת? בטח. זה, נשיא. אתה ראית את הגולדה הזה בימים ההם. כאילו את הסרט, יומני גולדה. כן, את הסרט, כן. איך שלא קראו לזה, גולדה. כן, גולדה.
כן. אז אתה כבר יודע עליה. וביידן, אני מאוד מאוד, כאילו, איך אפשר שלא לאהוב אותו? איך אפשר שלא לאהוב את האיש הסבא החביב הזה? תראה, אנחנו באמת בחלל של מנהיגות, ומגיע הוא, עושה את הנאום שלו, אנחנו אומרים תודה, ואז הוא מגיע עוד פעם, עושה עוד פעם את הנאום שלו, ואנחנו... עוד יותר תודה. זה לא משבר האלבום השני, כמו נגיד אביתר בנאי עשה אלבום מעולה, ואז אלבום שני לא טוב. הוא עשה אלבום מעולה ביידן. ואז עוד אחד יותר טוב. ואז גם השני מעולה. עם אותם סיפורים, אותו סיפורים, אותו ז'אנר. כן, נכון. ואני אוהב שהוא חוזר על כל דבר פעמיים, זאת אומרת, יש לו את המשפטים האלה, שהוא אומר, גם הוא, גם אגרי נניח. אגרי... אני רק עכשיו התחלתי להיכנס לאגרי הזה. זם. מה, אתה ממש בעניין? הוא נראה נחמד, אגרי. הוא נראה איש נחמד. כן, הוא נחרץ כזה, אומר את הדברים, את מאמינה לו מה שהוא אומר. יש לו גופייה כזאת נכון. של גטקס. איך לא חם לו עם זה? לא, זה נעים לו כזה נראה לי, זה לא, נעים. לא, אבל חם עכשיו, זאת אומרת, הוא עם שתי חולצות, עם החולצה הפנימית ועל זה חולצת אולי קרבית. אולי זה מקרר. יש כל מיני דברים שחלים שמקררים או מחממים, עושים טמפרטורה אחרת לגוף. אז הוא כל פעם אומר, זה טרור פסיכולוגי של החמאס. זה טרור פסיכולוגי של החמאס. הוא כל הזמן חוזר על אותם משפטים פעמיים, כדי שיקלטו. כן. עכשיו, זה דווקא טוב, כי את יודעת, את מאזינה לו, הדברים חולפים. כן. כולנו עם הפרעת קשב כזאת או אחרת. אז שהוא חוזר על דברים פעמיים, זה נכנס. עכשיו אני יודע... שזה טרור פסיכולוגי של החמאס? כן, כל דבר שאומרים פעמיים, כאילו, כן, גם... נכנס יותר טוב. נכון. גם החמישה רוטוויילרים, אבל זה פחות בא לך טוב. נכון. כן, זה לא מרגיע אותי שזה טרור פסיכולוגי של החמאס. זה לא דבר כאילו... אני לא יודע, מה זה אומר טרור למה פסיכולוגי? למה זה מגיע? כאילו אומרים שטרור אמור להפחיד, וזה מה שהוא עושה. אז יופי, אז זה מה שהוא עושה. אבל כל סליחה, הכבוד. כאילו יכול להיות שזה רק אני, אבל שראיתי את החטופה, וראיתי את הסרטון, דווקא זה קצת הרגיע אותי. גם אותי זה הרגיע. כן, אז למה זה... לא יודע איזה טרור... לזה אני גם לא מבינה. כן. רגע, אבל הביידן הזה, כן. אז הוא בא, הוא מדבר דברים יפים. מאוד. והוא מבטיח הבטחות. כן. הוא קצת מרדים. בסדר. סליחה. הוא קצת כאילו רדום כזה. כן, יש לו קצב איתי, אבל כשהוא יורד לטונים נמוכים כזה, זה מאוד מרגיע. כן. היה לו קשה להגיד את עם ישראל חי. הוא אמר, אני לא, I'm a bit terrible in English. בסדר. מה אמר, אני terrible בשפות. בשפות, סליחה. שמע. גם מה ביקשו ממך? עם ישראל חי להגיד בעברית. ממש קל. כאילו, באת, עשית מחוות, אנחנו אוהבים אותך, מתים עליך יופי. כן. תעשה את המחווה הקטנה, ותלמדת עם ישראל חי. איך ברונו מרס על הבמה לא אמר שבועות שמח או משהו? אני אוהב אותך. אוהב אותך. אני ביישן. פסוקות שמח. ומאז לא שומעים ממנו. אבל ביידן, באת, עשית את הכל. עם ישראל חי. גם ישראל אתה יודע להגיד. כן. לא חוכמה. עם, עברה אחת, שתי אותיות. ממש. לא חוכמה. חי, פה נתקעת. אז תגיד לייב. אז הוא אמר לייב, הוא אמר... להגיד, the people of Israel live. זה לא נפל. זה לא טוב. הוא גם צריך להגיד אלייב לדעתי. וגם להגיד, פתאום אתה מבין את המשמעות של המשפט, כי אנחנו אומרים, נכון. עם ישראל חי. אנחנו לא אומרים, תקשיבו חבר'ה, אנחנו חיים כאילו... זה פתאום המשמעות של... האנשים בישראל חיים. The people of Israel live. אבל אני חייב להגיד לך משהו. זה מה שזה אומר. איזה חיים? על מה הוא מדבר? זה חיים פח. איזה חיים? לא, זה רמה נמוכה. מה זה עם ישראל חי? זה רמה נמוכה. את עוקבת, יש לך באינסטגרם אנשים מחול שאת עוקבת אחריהם? אמרתי לך שאני תקועה עכשיו עם האלה, בפי. שסיאדלר ושרה ובפי צדת ארבדים ודלי מכמעט מלאכים. והאלה, אני לא יכולה כבר. זה כי נתת להם לייק בגלל מה אני אעשה? לא, אבל אני תקוע, יש לי כל מיני שחקנים וזה שאני אוהב אותם בכל מיני סדרות באליטה, בזה שאני עוקב אחריהם באינסטגרם. כדי לראות את החיים שהם מפורסמים וזה. ואת רואה אנשים כאילו במיימי, וזה חיים. זאת אומרת, שאני רואה שחקנים חיים, ויוצאים, וחוגגים, ומסיבות, והם ממשיכים בחיים שלהם. אתה יודע, תמיד אומרים על הרשתות החברתיות, אל תאמינו. זה כאילו, אתה רואה את כולם נהנים, ואתה אומר, זה פייק, אל תאמינו. אז מעניינים, עכשיו כולם מסתכלים על ישראל, וכאילו, ואומרים, וואי, מה זה עצובים שם? ואז מישהו אומר, אל תאמינו, זה פייק, כאילו, בקטע של הם לא רק עצובים. כן. האמת שאני כתבתי היום פוסט, כי כאילו קמנו בבוקר להפתעה, מצלמים את הבתים שלנו. כן, מה זה הדבר הזה? אז כתבתי פוסט כזה של כאילו, מצבי הנפשי התאזן, קמתי בבוקר, מצלמים בתים, קלונקס, משהו כזה. אז חברה כתבה לי, תקשיבי, אני ממש ממליצה לך, לא, חברה מפעם כזה, לא לראות חדשות, זה ממש זה, אני דואגת לך וזה, אז כתבתי, אני, הכל טוב, רק התבדחתי כאילו. זאת אומרת, אני כבר לא יודעת, אני כבר... אז גם היא, גם אנחנו, כבר לא יודע אם זה באמת עצב או עצב שנועד כאילו... אבל מה הקטע של לצלם בתים? כאילו, למה זה גם מפחיד שמצלמים בתים?
מה זאת אומרת? מה מפחיד בזה שאנשים מצלמים בתים? למה הם מצלמים? לא הבנתי את הסיפור של צילומי בתים. ועכשיו, אלה הרי זה התפרסם כי אנשים צילמו את אלה שמצלמים בתים. אז גם אלה שמצלמים בתים צריכים לפחד, כי הם באים לצלם בתים, ואנשים כל הזמן מצלמים אותם. כן, ו... תראה, אברי גילד גם חלק מהעניין הזה, הוא פרסם את הפוסט שמצלמים בתים. אני קמתי בבוקר למצלמים בתים, אני גם אין לי יותר מדי מידע. לכי תדעי, אולי זה עד ששומעים את זה, זה כבר לא יהיה רלוונטי, כבר עושים דברים אחרים. אז מצלמים את הבתים, זה הפחיד אותי. כן. למה? ואז מי שכתבה לי בפייסבוק, התחילו כל מיני אנשים, זהו, האמת שכבר אין דיסטנס בין האומנים לבין האנשים. נכון, נכון. כבר שלחו לי תמונות של צילומים של בבא, ואז אמרתי לה, איזה פחד, אז היא אמרה לי, את לא מבינה מה הולך באור יהודה, את לא מבינה מה הולך בזה, אני אמרת לה, אוקיי, צילמו את הבית שלך, אז היא אומרת, לא, הבית שלי זה 3 קומות, את זה לא מצלמים, הם מצלמים, הם הולכים רק על הבניינים הגדולים, וואו, אתה יודע, אני לא יודעת, אוקיי, אז מי שיש בניינים גדולים, נרגעתי, כן, למה לאברי גלעד יש כל הזמן מבט לא מרוצה כזה? דה, בגבות שם, מהבוטוקס. לא רק בגבות. הם דהירים לו, הרימו לו אותם. יש לו כאילו, הוא לא סבר רצון משום דבר, כאילו, מין מבט כזה של, לא יודע, ארז מנסה ככה לתת תחושה של בסדר ושל, והוא כזה מרוחק. אני לא יודע שעם החיבור הזה, אני אוהב את החיבור הזה עכשיו. קודם כל, אברי פחות מחייך, אתה פחות רואה אותו צוחק. כן. וגם כשהוא צוחק זה כזה... כן. כאילו, אתה לא רואה עוד... יש אנשים ש... חיקוי מדהים. אני ממש בקשת. כן. חיקוי מדהים. ויש אנשים ש... הפרצוף שלהם הוא... הוא עושה לך חיוך כזה. כן. כן. לא, תחשבו אתם בעצמכם, כן, זו תיאוריה לא מבוססת, בדיוק כמו הבניינים הגדולים, והשלוש קומות. משהו שקורה... קודם כל, אני רוצה להגיד לך, הדברים פה משתנים. כן. אם שבוע שעבר כולם אמרו, וואו, אנחנו עם מדהים, אנחנו עם מדהים, איזה עם מדהים אנחנו. השבוע קצת פחות אומרים, אנחנו עם מדהים. אני מרגישה שמצינו גם את אנחנו עם מדהים הזה. כן. יש איזו התשה. יש התשה גם ברמות ה... להביא לחיילים עכשיו את כל הציוד ואת כל הדברים. נכון. הפתיחות הרגשית אבל עדיין קיימת, אני מזהה אותה. בחדשות, כפי שאתה רואה, כולם בוכים. כן. כל המנחים בוכים. כל המגישים בוכים, מילה כוח בוכה. בוכה, אלמוג בוקר בוכה יחד עם מילה כוח. אלמוג בוחר בוחר. נכון. או דומים עד בוכים, זאת אומרת, אתה לא יכול... כן, תמיר סטיימן, אין מה לדבר. דני קושמרו כבר, הוא לא, אין לו פרומטר. כבר מגיעים אליו, הוא כבר כמו זהבי עצבני, כבר דני אליך... אליי, באמת, אליי, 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 אבל מה עם ראש הממשלה? שאולי תעבירו אליו. לא, הוא נהיה קצת דוקבקיסט מאז שהוא בחוץ, הוא כאילו מגיע, אני רואה שאתם שם באולפנים מדברים על הממשלה, על לקיחת אחריות, איפה באמת לקיחת אחריות? כאילו, אתה צריך להיות באולפן, זה כאילו, זה לא ששינית מקום, אתה צריך לשנות גם את המשדרים. לא, זהו, הוא שינה, ואנחנו אוהבים את זה. אני אוהבת את זה. אתה לא אוהב? זה מלחיץ אותך? זה, אני לא כל כך אוהב את זה, אני אוהב שהוא רגיל, לא שהוא פתאום נהיה דעתן. כאילו... אבל כולם אסבנים, כמו שאומרים, אז טוב שהוא מתאסבן. אבל באמת כולם בוכים וזה, אבל זה בסדר, כאילו, כשדבורי יבכה, אז נדבר. כשניר דבורי יזיל דמעות, אז באמת נבין שמשהו השתנה. כן, ניר דבורי לא בוכה. לא ניר דבורי ולא צביקה, אם אפשר להגיד צביקה יחזקאלי, שהוא ממשיך ואומר, אבל אני אמרתי לכם, אבל אני אמרתי לכם, אני פה יושב באולפנים שנים, ואני אמרתי לכם ואני אומר לכם, נכון. לא בוכים, אבל מי שלא בוכה זו יונית. כן. יונית לדעתי צריכה להתחיל לבכות. היא לא בוכה, ואני יודעת שזה משפיע לה, אבל היא לא מצליחה לבכות. יוצא לה, במקום בכי, יוצא לה מעין נהימה כזאת של... נגיד מישהו מספר משהו, והיה לי קשה, אני לא רוצה לספר סיפורי זוועות, אבל תמיינו לעצמכם. גם כשמישהו טיבון מספר את ה... נניח שהוא, את יודעת, מפרשן צבאית קצת מה צריך לעשות וזה, גם אז היא עושה. זה כאילו, היינו סגורים בממד 15 שעות, ואני לא ידעתי... אז זה, אז אני... אני לא חושב שזה תחליף לבכי, זה חדש אבל, זה חדש. זה דרבון כזה. זה לא היה לה. היא כאילו מדרבן את הסיפור להמשיך. זה במקום, אז היא עושה? כן, גם. כן, זה כזה. זה
הניואנסים בעם הזה. אז היא גם צריכה להשתחרר. וואי, ביום שיוני תבכה? כן, מה נעשה? נכון. מה נעשה? עוד משהו שקורה בחדשות. רגע, בקשר ליונית, יש לה גם עוד משהו ששמתי לב שיש לה את המבט הצידי כשהשיער מסתיר את כל הפנים. כל הזמן, כל הזמן. וזה בגלל הפאנל שהתרחב. אין לך אנשים רק מצד ימין, יש לה אנשים מצד ימין ושמאל. עכשיו, כשמדברת עם אנשים מצד ימין, אין בעיה. רואים חצי פנים שלה והשיער לפה. כן. בסדר. נכון. כשהיא הולכת לפאנל שמאל, כל השיער מצד ימין בא על פרצוף, ואז היא מורידה גם את הפרצוף, כי היא צריכה להסתכל גם על הדפים שלה וזה, ואז יוצא שאת רואה ערימת שיער של יונית לוי, ואולי רבע עין כזה, ואת לא רואה אותה בעצם. כן, ויש לה עוד קטע שהיא מורידה את הראש, היא הרבה פעמים לפני שאלה, היא מסתכלת כאילו, וכאן אני רואה וזה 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 וזה, ואז בעצם אתה רואה רק את הכפת. כן. וחשבתי על זה שזה ממש שטח פרסום, שאפשר לשים בו דברים, אפשר, אתה רוב הזמן רואה את הראש של הרחון. אגב, גם הקרחת של ניר דבורי יכולה להיות שטח פרסום נהדר. קרח, עזוב, עוד דברים שם זורחים. רגע, אבל ניר דבורי, תדע שהשיער של יונית, אם כבר, כי חברי הטוב הוא הספר שלה, והוא היה תקוע קצת בחול, ולא יודעת אם שמו לב, אז בתחילת המלחמה השיער לא היה, הבייביליס לא היה טוב, הפן לא היה טוב, ועכשיו הוא משתפר. אני מאוד אובססיבית על השיער של יונית. הוא נהדר, אבל עכשיו. עכשיו הוא ממש טוב, בימים האחרונים. כן, שמתי לב. כי הספר חזר. אז אוקיי. שהוא חבר טוב שלו, אז הוא היה בחול, ואז הוא חזר, ועכשיו אני שמה לב אז רואים. אז רואים. רואים שהוא אז חזר. אז עכשיו כיף לה גם לנפנף, והיא מרגישה יותר בטוחה. אז אולי בגלל זה גם היא מראה את השיער, כשהיא הולכת נכון. לפאנל שמאל, שהיא נכון. רוצה להראות, יש לי שיער נהדר. נכון, ממש ככה. רציתי להשמיע לך משהו מניר דבורי, הרי דיברנו על זה ש גיא ורון נמצא הרי בצפון, והוא, לי הייתה הרגשה זאת, השערה זאת, תיאוריה, שהוא קצת מושך את האירועים לצפון, למרות שלא קורים שם הרבה דברים, מדי פעם, וזה דברים שבימות שגרה, לא יודע אם היינו שמים שם כתב, היינו עוברים לשם ושומעים את דיווחיו. כן, כן. לא קורה שם הרבה. כן. וזה מה שקרה כשהיה ניר דבורי באולפן וורון בצפון. בואי נשמע את זה רגע. זוכר שפעם היינו רוצים קאבל? זוכר לך, הם אומרים, תביא את הקאבל, אבל עכשיו אני חושב שאנחנו עובדים עם בלוטוס. בואי נשמע. באמת? אני חושב שכן. Oh my God! אני חושב שאני גם מחובר לבלוטוס. וואו, איתמר, איתמר שלנו אומר שאנחנו עובדים עם... זה אני אומר. אני מדבר איתך ואת אומרת איתמר. לא, איתמר אמר, הוא אמר גם באוזן עכשיו. איתמר רואי, הוא שידך בינינו, איתמר רואי. איתמר וסגי, זה מהממנים צעירים, יפים, חמודים, כל הכבוד ששיתחו בינינו. זה כמובן דליה ונורית שנדבר בהמשך. כן, גם כן, כאילו זה לא הזמן... מה עם הקטע? הנה, אני מחובר לבלוטוס, אבל אני לא מוצאת את זה. אז אני מוצאת, למצוא לך? כן, הנה רגע. אז עכשיו שנינו נהיה בתוך הקטע. בשטח יש כאלה שמשרתים, לא, זה לא זה. אני כתבתי, זה ניר דבורי, לא? כן, רגע. כתבתי. איך יודעים עכשיו מה שלחתי זה... אני יודעת, אני אגיד לך. אני אשמיע את הראשון. כן, תשמיע. אוקיי. הם מתארים שהמצב שבו אתה רואה את הלוחמים הולכים, הם כמעט לא רצים. הם תודרכו על כך מראש, כדי בעצם להקשות על מי שיראה אותם, שלא יחשבו שהם מחבלים. וואו, זה קטע, אבל... וזה היה עוד חלק מהדילמה שאם היה כולם שם התמודדו באותם רגעים. רגע, שנייה, פה הוא אומר שהם לא רצו המחבלים, זה גם מדהים. נכון. שהם הלכו, אימאלה. נכון, כדי שלא יראו אותם מלמעלה רצים, ואז ידעו שהם מחבלים. הם באו... אוקיי, כן. אוקיי, אבל זה בכלל לא מה כן, שרצו. נכון, הנה, הרינו אנשים. 300 מחבלים חוסלו כך בשעות האלה של הלחימה. בינתיים שוב התפתחויות בצפון. התושבים התבקשו להיכנס למקלטים, אני לא יודע בדיוק באיזה טווחים. צפון או דרום? דרום. ורון אומר צפון. ורון אומר צפון. יכול להיות שקורים דברים במקביל? כן, קורים דברים במקביל, אבל ניר דבורי כל הזמן רוצה למשור, דרום, דרום. מה משחקים, טאקי? דרום, צפון. אל תעזבו את הדרום, הוא המומחי שלו זה הדרום, הוא אומר לו, כן, אבל... לא אמרת קלף אחרון, צפון, דרום. צפון, ברון אומר צפון, לא, אבל, דרום. בסדר, קרה גם וגם, אבל הם לא יכולים לריב בשידור שכל אחד מושך לאזור שלו, כדי שתדברו על האזור שלו. כן, הם יכולים, יכולים לריב בשידור. נכון. הם יכולים כי יש שם עוד דבר שמעצבן אותי בשידורים האלה. כן. יש שם בעיקר בקשת 12. כן.
רטט של הטלפון. נכון. כל הזמן יש טלפון על רטט. אני חושב שזה בגלל, כן. נכון. והם לא עונים לזה, ולמה לא אומרים להם להפסיק את הרטט הזה? לא, גם שים על שקט. די, שים על שקט, אנחנו גם ככה עצבנים, אין לנו מה זה? נכון. אני חושב שזה בגלל הגעה של אנשים שהם לא יושבי אולפנים. איזה יושבי? זה אותו אנשים, האם הטלטלים שהיא עשתה משהו פעם, האם החלק שהיא הייתה היועצת של בנט, ישראל ניר הזה של, לא מאמין שאני יודעת, ישראל זיו, שאני יודעת השם שלו אפילו. לא, גם דיברנו על זה שכל הזמן היא קוראת להם בתואר שלהם? מה, מה התואר? כאילו די, הבנו שלנקרי ראש המלל, כל פעם שהיא פונה אליה, ראש המלל לשעבר? בחירה במלל לשעבר, היא כבר חלק מהפאנל, לא צריך כל... זאת עם הטלטלים? כן, אבל לא צריך כל פעם להגיד לתואר שלה, אני כבר יודע מי זאת. גם מי הם, אני? ישראל זיו, אלוף לשעבר זה, אני כבר יודע את התארים שלהם. לא, גם כאילו, הם כבר קיבלו תארים החדשים. נכון. יושבים פה, כאילו, היא פה מזה, זאת זאת. כן. גם, סליחה, אני עם כל הכבוד, לא יודעת מה זה מלל, לא יודעת מה זה אמן, לא יודעת מה זה חלפס. האמת שהיא מה שקרה, גם הם לא יודעים. כן, כן, ואני מצטערת שאני איבדתי אמון. לגמרי. בכל מערכות המדינה, חוץ ממערכות הפודקאסט. אבל אני רוצה לשמיע לך פודבק שממש מדבר על הדברים האלה. אוקיי. שהתקבל ממילה, הנה. היי דרור, היי אדר, איזה כיף שאתם מקליטים. תודה רבה. אני רציתי לציין שמתחילת המלחמה, יונית חזרה להרגל המגונה שלה, של להגיד תודה ירון, תודה. נכון. ושמתי לב לעוד דבר, שניר דבורי הוא כל הזמן אומר, צריכים להבין, צריכים להבין, אתם צריכים להבין, עכשיו... אנחנו מבינים, אתה לא חייב להגיד לנו כל הזמן שאנחנו צריכים להבין, אנחנו ממש מבינים. נכון. זה צריך להבין, כל הזמן צריך להבין. צריך להבין. צריך להבין ש... צריך להבין. צריך להבין, אנחנו מבינים. אתה מסביר לנו ואנחנו מבינים. גם לא אנחנו צריכים להבין, בוא, מי שצריך להבין, צריך להבין, שיבין. עוד דבר שקורה בחדשות שגם הרטט, וגם... הם מדברים, ואז הם יוצאים לקטע, ואז הם חוזרים מהקטע, אתה שומע, תבוא אליי אחר כך. נכון. תדבר איתי אחרי זה. יש לי משהו להגיד בעניין. לא, גם היא... אבל אני רוצה לדבר. כן, לנקרי, לנקרי. גם תן לי, אני רוצה, יש לי משהו להגיד. גם לי יש, גם לי יש משהו להגיד. חבר'ה, די, אנחנו שומעים אתכם, דברו כבר רגיל, אתם 24 שעות, כבר שבועיים יושבים שם. לא, גם מה אפשר להגיד? כאילו, גם לי יש משהו להגיד. בסדר, את יושבת באופן, יפנו אלייך, תגידי, מה את צריכה להזמין? אנחנו גם שומעים את הלחשוש הזה, זה לא שאנחנו לא שומעים. אבל גם למה את צריכה להזמין שיפנו אלייך? אולי כי, נגיד, זה קטע קלאסי לחמו. ואז היא אומרת, אני גם רוצה, אני גם רוצה. חמו, אבל גם לי יש מה להגיד. די, תניחו לנו. תניחו לנו עם הלחשושים האלה. כן, נכון, שומעים הכל, הכל שומעים. הכל, הכל שומעים. זה טלוויזיה, גם גל פתוח, הם משדרים כל הזמן. משדרים כל הזמן. אני הייתי שמחה להרכיב את נבחרת החלומות. כאילו בימים כאלה, לא מעניינתי להעביר עכשיו ל-11, 13, אלה. אבל מי היית לוקחת לנבחרת? את מי היית לוקחת מ-11? 11 אפילו לא ראיתי, אני מצטערת. גם אני לא. לא ראיתי כלום. אני עובר לשם רק שיש את הפרסומות של הדקה וחצי פרסומות, אני אומר ל-11. שאנחנו ימים לא קלים. כן, נכון, אבל... לא ראיתי, האמת שראיתי זה משהו קטן, זה לא זוכרת מה היה. לא, אין. אני מאמינה במיכל רבינוביץ', אבל לא ראיתי, לא ראיתי. עכשיו באמת היא אחלה. אני מרכיבה את הנבחרת, דני קושמרו. כן. תמיר סטיינמן. נו, אז כולם 12. את מי היית לוקחת מ-13? הייתי לוקחת אילה קורח. אוקיי. אוקיי. הייתי לוקח, מה? אף אחד, מי היית לוקח מ-13? לא, זה לא שלא הייתי לוקח. זה שאם יש לי את הנבחרת של 12... זה מספיק לך? האמת זה מספיק לי, למה אני צריך ללכת? כאילו אין כאן תחרות, את מבינה? צביקה חזקאלי לפעמים, כשהוא אומר, אמרתי לכם, אז... אז זה טוב. אבל אני רואה את הסיכום היומי שלו, הוא עושה את הסיכום היומי בפייסבוק. כן, עושה איזה 7 דקות שם עם הדבר הזה, מה אמרתי לכם הזה. כן. וצריך להבין שאנחנו דמוקרטיה. טוב, אז נסתפק ב-12, אתה אומר? זה כרגע... טוב, לא יודעת, זה מה ש... מה שכן, הם לוקחים חלק בהסברה 12, ראית שהם פרסמו... פתאום עברו לאנגלית, היא עברה לאנגלית, הוא עבר לערבית. עכשיו, אוקיי. אחרי שהאשמה עליו, כאילו. או את חמו, הפצצנו בית חולים. כפרה על חמו, הוא חבר. הוא אח... מה? חמו הוא כוכב, הוא תותח. חבר, הוא שכן, הוא מדהים. אבל בפרשנות הוא ישר אמר, זה העבודה שלנו, אנחנו הפצצנו את הבית חולים, הרגנו שם 500. כן, הלאה, מה אפשר להגיד? עכשיו, הם לקחו את זה הרשתות הערביות
סטוריות ושיתפו את זה וזה. הם לקחו את הסינק של חמו. את הסינק של חמו, ואחר כך הוא אמר ששכחתי להגיד, לפי הפלסטינים זה אנחנו עושים את זה. לא לפי אני. הפלסטינים אומרים להביא ציטוט. בסדר, וצריך לשבת. אבל ערוץ 12 רצו, הרגישו רגשות אשם, מישהו לוקח אחריות. את יודעת, יש מצעד כזה של לקיחת אחריות. מי לא לוקח אחריות. כאילו אפשר לחשוב גם כן. מי לא לוקח אחריות? בוא נחשוב. אבל גם אפשר לחשוב מה הקטע של אחריות, כאילו... אני חושב שאם בן אדם לא חש אחראי, שלא ייקח אחריות. כאילו כל הזמן אומרים לו, דפנה ליאל אומרת לו, אומרת... למי? לנתניהו. אז היא אומרת, האנשים אומרים אצלו בזה, שהוא צריך לקחת אחריות. די, אין לי כוחות לזה, באמת. אבל רק מי שמרגיש אחריות צריך לקחת אחריות. אני חושב שאם הוא לא מרגיש אחריות, שלא ייקח אחריות. שלא ייקח את האחריות. גם סמוטריץ' לקח את כל האחריות, לא נשאר מקום לשום אחריות. הוא אמר כאילו, אני לוקח אחריות, ואנחנו ניקח אחריות גם לארבע שנים הקרובות, נעשה את כל האחריות. לקח את הכל, את כל האחריות, לא נשאר אחריות לקחת. כן. הכל. גם זה כל, באמת, זה כאילו, כל המכבסת מילים הזאת של, בהתחלה אתה לא מאמין שלא לקחו אחריות, אחר כך אתה אומר, רגע, אולי, אתה שואל, אולי תיקח אחריות, ואז לא עונה, ואז אתה אומר, טוב, אולי הוא לא צריך לקחת? כן, נכון. די. פעם היה לגנות, אתה מגנה את זה, מגנה את זה, את מגנה את זה, היה כזה קטע, שהוא לא גינה את זה. נכון, לחכות לגינוי. הוא גינה את זה ולא גינה את זה. עכשיו לקיחת אחריות. הרצי הלוי לקח, אתה לקחת אחריות? כן. יש מין... כמה זה אומר, אם אתה לקחת אחריות? אני לא יודע. אני חושב שאם את מרגישה אחריות, ואת צריכה לקחת אחריות, ואז לעשות איזשהו מעשה, זה שלושה, שלט שלבי. בבקשה. הרגשה של אחריות. כן. אני אומר, אני לוקח אחריות, ואז אני עושה משהו בעקבות זה שנטלתי נכון, את האחריות. נכון, אני יכולה להוסיף עוד משהו? זה גם לא רק הרגשה, זה גם עניין של כאילו טייטל. כאילו, אתה יכול, אני לא מרגיש אחראי, אבל אם אתה ראש ועד כיתה, או ראש מנהל בית ספר, אז האחריות היא שלך. רק רציתי להגיד לך, ערוץ 12, והקטע עם, איך קוראים לו, עם חמו. זהו, כי אתה פתאום עברת לי, אני יודעת, אבל אני עוברת. בסדר, מותר לעבור נושאים. אנחנו בתקופה, דרום. שלא עוברים נושאים. שמותר לעבור, מותר לעבור נושאים. אז אני רוצה לחזור לנושא של זה. אז ערוץ 12 הרגיש קצת לא בסדר עם הסיפור הזה של חמו, ואז הם אמרו, הם קלטו, יש להם מצלמה אחת, שראתה את עזה, ואז הראו טילים יוצאים מצד שמאל, כן. ולהבה בצד ימין, ואז הם סימנו בצד שמאל זה טילים כן. יוצאים, ואז בצד ימין סימנו זה הבית חולים. כן. עכשיו, אם את רואה את הסרטון הזה, זה לא משכנע, לא יודע, אני מסתכל על הסרטון הזה, זה לא משהו משכנע אותי שזה לא אנחנו. זה כאילו, את לא ראית טיל שיוצא מצד שמאל ונוחת על צד ימין על הבית חולים, זה לא ראית. טיל מכוון לבית חולים. כאילו, לא ראיתי את כל לא, הצד. ראיתי שיוצא מצד שמאל טילים, כן. וראיתי שבצד ימין הבית חולים יש להבה ויש שם, אבל לא, זה לא שכנע אותי. זה לא אמר שזה לא אנחנו. זה לא אמר שזה לא אנחנו. כן. מה שכן שכנע אותי זה דווקא מה שדובר צהל פרסם, שזה הקלטה. השיח הזה. אז... בין שני החמאסניקים, שאחד אומר, זה אנחנו הג'יהאד, והוא אומר לו, הם כל כך רגועים שם בשיחה מאוד, הזאת. נכון. זה כזה יומיומי, כאילו, הם... נכון. הם כל כך רגועים. הקטע הוא שחמו היה צריך לעבור פתאום לערבית. כן. ויונית לאנגלית. נכון. ויונית, אנחנו יודעים, עזוב. כן, נכון. שפות אצלה. אגב, ביידן, אני לא טוב בשפות. כן. אתה ראש, כאילו, אתה ראש, אני כבר לא יודעת מה, אתה נשיא ארצות הברית, כאילו. כן, אתה כבר טוב בשפות, אתה יודע אנגלית מעולה. קודם כל אתה יודע אנגלית, קודם כל אתה יודע אנגלית. I'm a swear high. כן. אז היא טובה בשפות יונית, אז אנחנו כבר יודעים. And my sons are going, and there's a hospital, there's a hostage, יפה. חמו פתאום, ערבית. טוב, אבל הוא אמור לדעת ערבית. אבל לא שמעתי אותו ככה מדבר. לא איתנו. לא איתנו. הוא עם האלה, הוא מדבר. פתאום אמרתי, אתה יודע, אנחנו כבר אומרים את זה, ואומרים את זה, שאנחנו אוהבים שיעורי בית. אני אוהבת לראות פתאום יכולות. נכון. צביקה אדר נוהג במסעית, פתאום חמו מדבר בערבית. נכון. ואז הוא מדבר בערבית. עכשיו, הקונטרול של החדשות לא מבין ערבית. הם לא תרגמו את זה. הם לא יודעים גם מה הוא אומר. כן. הוא עכשיו יכול להשתלט על כל החדשות אם הוא רוצה. אז הוא מתחיל להגיד, על המסלסל, אני גם לא יודעת, על הסיירה, על ההוספיטל, ואז הוא כזה אומר, אפשר להריץ. כן. גם את זה שהיה צריך להגיד בערבית, אבל. כן, אבל הוא... כי הם לא יבינו בקונטרול. הוא אומר הקונטרול, כי הקונטרול משדר סרטונים שהם לא יודעים מה לשדר. הוא משדר את הסרטונים של הזה, על מוסלסל, על טילים, על רועד, על הוספיטל. חבר'ה, תריצו, זה לא הקטע שאני מדבר עליו. אבל איזה כיף... יחביבי, יחסול... אבל איזה כיף זה שנניח ביידן נואם, וכבר יש תרגום. כן. שלא מנמיכים אותו, ואז יונית מתרגמת בחוסר חשק כזה. אלא שכבר יש תרגום, שלא מבין איך עושים את זה. אני לא אוהבת את זה. למה? כי זה מרגיש לי כאילו מחור, כמו כל דבר. זה כאילו מרגיש עשוי מדי. כאילו הוא נתן להם את הנאום קודם. כן, אבל זה לא ככה. אז מה? אין לי מושג. בטח זה ככה. לא. מה?
טכנית, אני חושב שהם משדרים את זה. אין לי כוח לחיים האלה שיום זה לילה, ולילה זה יום. אני לא יכולה יותר. הם משדרים את זה באיזה דילי כזה, ואז מישהו יושבת ומישהו יושב כזה ומתרגם. זה לא מעבירים להם את הטקסט? לא. מדבר איתה על הטקסט, איפה העברת לי בוואטסאפ? איך הוא העביר את הטקסט? הוא טס 20 שעות מוושינגטון. מישהו כתב לו נאום, הוא העביר בוואטסאפ את הטקסט. כולם מעבירים להם את הטקסט לערוץ 12, לא נראה. לא, לכל הערוצים, אתה מעביר את הנאום. כולם נותנים את זה עם תרגום, זה איזה שכלול כזה. אה, כן? תגידי, אבל בקשר להקלטה של שני החמאסניקים. בבקשה. היא פורסמה תוך דקות אחרי האירוע, תוך כמה שעות, סליחה, אחרי האירוע. כן. הם עלו, הדובר, צהל עלה על תשדורת בין שני חמאסניקים שמדברים אחד עם השני על הדבר הזה. אוי, כוח. שנה שלמה לפני זה, בתוך החמאס, בתוך העזה, היו כל מיני תשדורות וזה, שום דבר לא שמעתם? רק הדבר הזה בדקה הזאת שמעתם? וואי, יש שיחה... שנה שלמה הם לא שמעו שום דבר? שיחה עם תצפיתנית, שמעת את השיחה הזאת שהיא אומרת שהיא ראתה אותם מתאמנים ב... בחצר האחורית של... בגבול, כאילו מתאמנים כל היום, והיא אמרה, זה היה כמו קשת 12 בשבילנו. ראינו טלוויזיה, כאילו, ידענו את ה... זה מדהים שזה לא... אתה לא יודע את זה. כאילו, הכל... כל הידיעות פה כל כך קשות, שפשוט הן נבלעות כבר בתוך כל... אני אגיד לך מה. אז היא מתארת שהיא ראתה את האימונים, והם כבר ידעו אותם טוב. עכשיו הם יורים, אחר כך נשכבים, אחר כך זה, ואז היא אמרה לחברה שלה, איזה קטעים, בסוף זה יבוא עלינו. עכשיו כאילו, וואו, זה באמת זה. וואו. עכשיו אני גרה, לא רוצה לציין איפה. למה? כי למה? שלא יצלמו את הבית. אני גרה ליד בסיס גדול. אה, אוקיי. שביום יום... לא גלילות. לא. אוקיי. בסיס גדול. עכשיו, אין חנייה יותר. אם פעם היה חנייה, כל היום, כל המדרכות על איזה הבסיס, מה, למה? אבל כאילו... כי כולם באו, כי אנחנו באירוע. כי כל החיילים באים, כל המילואים, כל הזה? כן, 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 באירוע. אז אין לחנייה. אין חנייה, אבל זה כאילו, בהמשך למה שאמרת, זה כאילו... too little too late, כזה מבחינתי, כן. עכשיו כולם נערכים ובאים. אז גם המודיעין עכשיו יורד על שיחות וואטסאפ, יורד על הכל. כן, טוב, בסדר, אוקיי. אני רציתי להגיד לך, את זוכרת, היה מבצע שיאיר לפיד ניהל אותו, והיה מבצע נגד הג'יהאד האיסלאמי. גאפ. גאפ. ואז כשהיה את המבצע הזה, כל הזמן אמרו, זה רק עם הג'יהאד האיסלאמי, אנחנו רק נגדם, אנחנו מצפים ומקווים שהחמאס לא יתערב, כי אם החמאס יתערב, אז זה כבר יהיה סיפור גדול, כן. ומבצע גדול וזה. כאילו החמאס זה הבימה, כן, וגאפ זה תיאטרון תמונה זה כזה, קטן צו כזה, תאפרינג' בדיוק, כזה. כן. כן. אז זה היה אז. עכשיו יש סיפור שהג'יהאד האיסלאמי, גאפ. וגם החמאס נגדנו, זה, ואנחנו אומרים, אנחנו רק, רק אנחנו מקווים שהחיזבאללה לא יצטרף. אז מול שניהם אנחנו עוד נסתדר, רק אנחנו מקווים שהחיזבאללה לא יצטרף. אחר כך יהיה ג'יהאד איסלאמי וחמאס וחיזבאללה, ואז אנחנו רק מקווים שאיראן לא תצטרף, כי אז זה באמת יהיה בעיה. אחר כך. ואז אחר כך יהיה ג'יהאד איסלאמי וחמאס וחיזבאללה ואיראן, אז אתה תגיד, רק שסין לא תתערב, כי אם סין תתערב זה תהיה, כי כמול אלה אנחנו עוד יכולים, ואז לא סין, רק לא סין. וואי. עכשיו אתה עושה פודקאסט לילדים? זה מדהים. גם ג'יהאד איסלאמי, גם חמאס, גם חיזבאללה, גם זה, גם זה. ואז יגידו רק שהיופיטר לא יצטרף, או שהכוכבים אחרים. אה, יופיטר, אנחנו בהגזמה, לא. אוקיי, אז אנחנו בסין נעצרים, כי אני קראתי שבחיר מרוסיה נפגש בצפון קוריאה. צפון קוריאה זה הרעים? רעים, כן. או הדרום? שם הפוך. איפה כיף חיים? שם זה הפוך, תמיד צפון זה טוב. ודרום זה לא... אז שם הצפון זה הרע, תודה על זה. כן. אז יש גם צפון קוריאה, יש עוד הרבה אנשים. ביום שהפגיזו את הבית חולים, אני מודה שלא הייתי על זה. אוקיי. לא הייתי לא בשיחות, אני אותו יום חטפתי כאילו קצת פחד נכנס בי. ואז את יוצאת מהטלוויזיה? כן, אני פשוט הייתי ממש בחרדה, כי התחלתי להרגיש בזמן האחרון יותר מותשת, ושהפחד הזה, ואני פשוט איפה, ואין לי כל... ואז הגיע... אז את לא 24/7 סביב הטלוויזיה? זה 22/7? כן, גם הטלוויזיה לא יכולה להיות דולקת כשאור ער. אז אתם מסתירים ממנו. בוודאי. לא, מה עכשיו? גם ילדים, הבנתי, זה לא מעניין אותם חדשות. נכון. זה לא משנה מה יהיה בחדשות. נכון. עוד פעם זה, כאילו זה לא... אוי, אני צריכה להסתיר ממנו את החדשות, לא, זה משעמם אותו חדשות. זה נכון, כי כשהיינו ילדים והייתה מלחמה, אני הייתי מלחמת לבנון, אז זה היה מלחמה בטלוויזיה. כן. זה כאילו לא לקחנו הכל כל כך... טוב, אבל לא היה 24 שעות, אתם מחכה לערב חדש. נכון. שם התחיל ערב חדש, פה אצלנו כלום לא חדש, זה אותו ערב כבר שבועיים. אז התחילו להיות הזקות בתל אביב בלילה. כן. ביום של הבית חולים הזה. כן. והרבה הזקות. כן.
שכבר זה התחיל להיות... כי באותו יום גם חיסלנו את השמן הזה, נופל, המקום חמש בחמאס. נופל. נופל, אוקיי. איימן נופל, כן. אז נופל, בסדר? נפל. איימן נפל, כן. נפל כבר. כן. אז נפל, אז... התחילו הזקות בתל אביב, עכשיו כשאתה ליד ממד, כן. אין באמת, כאילו אתה פוחד וזה, אבל אין באמת תחושת לחץ. כן. בחוץ אתה בלחץ, אני נכון. בלחץ אטומי. אז תגיעי לממד, כן. תהיה בסדר. אז הייתי ליד הממד, אבל עדיין הייתי בלחץ, לא לחץ נורא. כן. ואז התחיל כזה, אני דיברתי עם חברה בטלפון, ואז היה, אז הזקה מוקלטת. כן. ואז אני אומרת לחברה, אטומי, זה הזקה. הזקה מוקלטת. לא, מישהו חשב, מישהו שומע את הפודקאסט ואומר, מה זה השקה? אגב, זה חיקוי לא טוב של השקה. אני לא רוצה לעשות לך חיקויים, עשינו את זה כל הילדות. נכון, אבל זה כיף. עשיתם כל הילדות את זה? ברור, מה שני ילדים עם... טוב, חבר'ה. טוב, זה גם מוקלטת. אז אני מדברת עם חברה בטלפון, ואיזה נורא, וזה לא יכול להימשך ככה, ואני אומרת לה, גם זה לא יכול להימשך, ואז יש השקה. ואז אני אומרת לה, טוב, מאמי, יש השקה רגע, אני בממד. ואז קלטתי שזה נהיה כמו מעלית. כאילו, שנייה רגע, אני נכנסת למעלית, דברת אחרי זה? שנייה רגע, מאמי, אני בהזקה, אני דברת אחת כמה דקות, ביי. הנרמול של הדבר הזה. נכון. ולאורך כל הערב היו הרבה הזקות, ואז התחלתי להרגיש את הפחד. כן. כאילו אמרתי, אוקיי, זה לא מגניב. כן. יצאתי החוצה לחצר, וכאילו התחילו להיות מטוסים. ואז היה את כל העיניים בית חולים, ולא ראיתי. התחילו להיות ממש מטוסים ענקיים בשמיים. כן. והמטוסים הפחידו אותי, אמרתי, וואי, אנחנו במלחמה. אנחנו, כאילו, הזקות לא הזיזו לי, כאילו זה שיש טילים על הראש כבר התרגלתי. כי גם את יודעת שהם ינוטרלו ויהיה כיפת ברזל ויהיה בסדר. ופתאום התחלתי להרגיש, מול מטוס את לא יודעת. מטוסים חזקים, ביידן מגיע מחר, פתאום מקרון, פתאום מאו, פתאום כל הבייביסיטרים של העולם באים לשמור עלינו, אני אומרת, אוקיי. נכון. אני התחלתי לפחד. כן. אבל זה עבר. אוקיי. זה עבר. אוקיי. זה עבר. עכשיו התחלתי לפחד מהצילומי בתים. זהו. אבל רציתי להגיד לך לגבי ממד. כן. דבר ראשון, את מתלבשת לקראת ממד? כי אני בבית מסתובב עם תחתונים. ויש לי בראש, נניח, למה אני נכנס לממד? כי אם נניח יהיה טיל, אז אני... לכם היו הזקות? כן, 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 היה לנו. אוקיי. אם יהיה טיל, אז אני אומר לעצמי, אני אכנס לממד, אם אני יהיה טיל, כאילו זה נופל. אבל אחר כך באים כתבים, נכון? למקום שהיה טיל. אז נניח אני... במקרה טוב. כן. כן. לא, נניח ניצלתי מעטים וזה, כן. ובאים כתבים. אז אני לא יכול להיות עם תחתונים. אני לא אהיה לבית כדי להתלבש לקראת ברנו טגניה שמגיע אליי למקלט. אז לא, אז כאן יש הרבה אסכולות. תלוי איפה המקלט שלך. בבית. הוא שלך או כן, עם עוד אנשים? כן, מבט ביתי. תחשוב שאנשים בסיטואציות הזאת יורדים לחדר מדרגות, הם צריכים כאילו גם סמולטוק לנהל. נכון. זה עוד יותר קשה. נכון. להתלבש נורמלי. שצריך להתלבש. אם אתה באמצע מקלחת, זה כאילו... תגידי, אם את, אנחנו לא בסצנה הזאת, אבל נניח, את, כאילו לא את, מישהו בסטוץ בתל אביב. כן. עושים סטוץ. כן. עניין של, לא יודע, חצי שעה, שעה, כמה מקובל היום? אתה שואל אותי? סטוץ. אתה שואל אותי? לא, ונניח, אחרי, בסטוץ יש את הקטע שמנוכרים אחד לשני, את כאילו לא אמורה להתפתח פה רגשות. כן. או עניינים או שיחות או דבר כזה, ויש נניח טיל, הזקה, וצריך לרדת אחר כך לזה. פתאום מניעה, פתאום זה לוקח לשלב אחר, פתאום צריכה לדבר עם הבן אדם. כן, יש רגע של מבוכה, אתה אומר. יש יותר מרגע של מבוכה, יש את הקטע שאת צריכה לדבר איתו, לדבר עם ה... הכל, כאילו, כן, קודם כל, סצנת הדייטים עכשיו, אין לי מושג. כן, איך עושים את זה? האם זה קורה? נכון. האם לאנשים יש חשק בכלל? האם יש כאילו... זאת שאלה, כי בקורונה אז ירדו לספסלים, ואז אמרו לא להתקהל במקומות סגורים וזה כן. ולא זה, אז נעשה כן. בספסל. אבל פה זה, מה קורה שם? אני לא יודעת, ראיתי כל מיני פרסומים כאלה, של, אתה מכיר את אלה שמחפשות שידוך ומציעים בפייסבוק, אז זה כן. הושתה כרגע בשבועיים האחרונים, ואז התחיל לחזור עכשיו. כן. מחפשת מישהו לבלות איתו בממד, שנראה ביחד, נאכל תירס מקופסת שימורים. יפה. האחד שישמור עליי בזמן הזה. חמודים, איזה חמודים. למרות שאין מי שישמור, כל הגברים במילואים. אין... הגברים בין 20 ועד 40, אין גברים ברחובות. כן, גם נשים במילואים, לא? יש גם קצת, בנות, כן, לא, נכון, זה, כן. יש לוחמות. כן, לגמרי. אבל נגיד, אם אתה בממד משלך, אז בסדר. כן. היה לי סיטואציות שהייתי ברחוב. נו. ולא ידעתי מה לעשות, הייתי עם האוטו. אז את נכנסת לממדים של בתים פרטיים אחרים. איפה? אני ברחוב. את בית משותף, את הולכת לבית משותף, ונכנסת שם למקלט או לממד. אז הייתי באזור תעשייה. אוקיי. מה עשית באזור תעשייה באמצע המלחמה?
מה, אין איזו תעשייה שכזה? ביד אליהו, ליד נוקיה, אם שומעים אותי כאן. אז תיכנסי לנוקיה. תיכנסי לנוקיה. תיכנסי לזה. אז ראיתי מישהי רצה, ורצתי אחריה. אולי היא הרעים. אבל אולי היא מהרעים. כבר לא יודעת. אבל הרעים הולכים, כבר הבנו מנרבורי, הם הולכים. רצנו, נכנסו פתאום לאיזה ממד, היא אמרה לי, בואי, בואי, בואי. אמרתי לה, אנחנו באזור תעשייה, בואי, בואי. נכנסו לממד, מה זה חמוד בתוך מגדל הייטק הזה? ואמרתי לה, מה את עושה פה? אמרה לי, אני גרה פה. אמרתי לה, מי גר פה? זה אזור תעשייה. אמרה לי, לא, אני גרה פה מעל הפנצ'ריה. אמרתי, איזה יופי. פתאום ממד ביתי, דיברנו, נהננו. יפה. היה שם אווירה טובה. אז כן, זה יכול להיות חיובי, כי חשבתי שזה רק עניין כזה מבטיח. אם אתה מזיק את הממד, אז זה חיובי. מה, איך ייזכר 7 באוקטובר? די, לא, זה היה לפנים. זה היה לפנים, עכשיו, תראי, זה היה, דבר ראשון זה היה, נכון, זה היה שמחת תורה, וזה בעצם, אנחנו נצטרך לעשות איזה יום זיכרון לדבר הזה. כן. שמשלב, זה בעצם... זה יהיה מיוחד? זה הרי יום, זה הרי משלב גם יום שואה, כן. וגם יום זיכרון, וגם יום כיפור. גם גבורה. וגם בשואה היה גבורה. נכון, זה יום השבה הגבורה. כן, אז אני אומר, זה משלב... אבל תכניס גם את הגבורה ל... אוקיי, זה משלב 3 ימים איומים ונוראים בלוח השנה. כן. ביום אחד. אז אנחנו נצטרך למצוא לזה יום, זאת אומרת, 7 באוקטובר לא ייראה ככה, זאת אומרת, במשך השנים, זה יהפוך להיות עם צפירה ועם כל הדבר הזה. עוד צפירה עכשיו? אני לא יודע, אנחנו לא נוכל לעבור על 7 באוקטובר בשנים הבאות, כאילו עוד תאריך בלוח השנה. אני מקווה. אני סתם מניח את זה לפתחך, אבל... אני מקווה שלא מעבירים פה הכל, כי הכל נראה שמעבירים הכל. הכל נראה שמעבירים הכל, אני ממש מקווה ש... לא, אני לא מאמין שיעבירו. אז שזה יקבל את מה שזה, זה נורא והיום, אבל... רגע. כן, בבקשה. בכל זאת, למדנו כמה דברים חדשים בשבועיים האחרונים. כן. למדנו מילים חדשות, ובאמת אני הצעתי פה למאזינים שלנו, לתת לנו מילים חדשות שהם למדו. שנכנסו ככה לזה. שלא ידענו קודם, ועכשיו נכנסו, ובאמת כן. נתנו לנו מילים, מה זה מגניבות, ואתם פשוט אחלה, אנחנו אוהבים אתכם. מאוד. נתחיל, אתה רוצה להתחיל איתי את המילה מילה, אם אתה רוצה? בבקשה. בבקשה. מילה ראשונה, קונספציה. כן, אז באמת קונספציה זה... לא הייתי אומר שהיא חדשה, כי הייתה לנו ביום כיפור, הייתה קונספציה. כן, ביום כיפור כבר הייתה מילה קונספציה? כן, היה כאילו קונספציה. כן. ואז היא נפלטה המילה קונספציה. מה הייתה קונספציה בכיפור? שאף אחד לא יתקוף אותנו. וקראו לזה קונספציה גם אז? ככה אמרו קונספציה? כבר ב-73 אמרו קונספציה. לא רק עכשיו אומרים, ובכל השנים האחרונות אמרו קונספציה? לא אמרו קונספציה, זה באמת נעלם. קונספציה רק נשאר ביום כיפור, ונעלם, נעלם, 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 ועכשיו זה חזר. חזרו להגיד קונספציה. אז למה? אז אני אומרת, לאסון הבא, בבקשה אם אפשר, להמשיך להגיד את הקונספציה, שנדע שהיא לא נכונה קונספציה. כי רק אחרי שהיא לא נכונה אומרים קונספציה? האמת היא שרק אחרי שהיא לא נכונה, את מבינה שהיית בתוך קונספציה. לפי צביקה יחזקאלי, הוא אומר כל הזמן איזה הקונספציה. אבל רק הוא אמר, כן, אבל כאילו, היינו בתוך קונספציה שלא ידענו שאנחנו בתוך קונספציה. אוקיי, אז אני מקווה שבפעם הבאה נדע שאנחנו בתוך קונספציה. נכון, נכון. אוקיי, שזאת היא הקונספציה, שמישהו ימצא מה הקונספציה. נכון, אז זה פרופורציונלי. כן, שהרבה בדיווחים בחול אומרים לנו, התגובה היא פרופורציונל, not proportional. נכון, כאילו זה don't. הוא הכניס את זה. הוא הכניס את זה פעם ראשונה, אמר פעם אחת. הוא לא הכניס עכשיו דונט. הוא הכניס 3 פעמים הפעם. הוא אמר דונט הפעם? 3 פעמים. לא שמעתי את כל הנאום הזה, אני לא שמעתי את האלבום הזה. כי פעם שעברה הוא אמר רק דונט, דונט, פעמיים, ועכשיו זה דונט, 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 שאני לא יודע אם זה יותר מחזק את הדונט, או אולי זה קצת מחליש את הדונט, כי אם אתה צריך עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם לחזור על אותו דבר, אז יכול להיות שזה קצת מחליש את המסר. כן. אבל זו מילה חזקה. כן. פנטגון לא חזקה. מישהו כתב פנטגון, ואני אמרתי, זה לא חדש, אבל מאתמול אני שומעת כל הזמן, הפנטגון אומר, הפנטגון אומר, לא שמענו מהפנטגון בזמן האחרון, הוא אומר הרבה דברים. כי הוא אומר עלינו, אז פתאום זה מעניין. אוקיי, הבנתי. לשנע, דיברנו על זה גם בפעם שעברה, לתכלל. אז גם מה זה לתכלל? כאילו להכניס לכל מגלמות השיקולים את כל השיקולים. כאילו להכניס לכל הזאת, את הכל הזה. אתה גם לא יודע? נניח אם את עושה... אם את עושה, נניח, עוגה, אז את מתכללת לתוך ה... אפשר להגיד בעוגה לתכלל? לא, אני כאילו עושה לך משל. אז במה אומרים? באסטרטגיה כאילו לתכלל זה לקחת את כל הנתונים? שיקולים, כן. שיקול מפה, שיקול משם, שיקול מפה. לתכלל. לתכלל. בוא נגיד שלתכלל זה פשוט לעבוד? לעבוד?
תפסיקו להגיד מילים מסובכות לדברים שצריך לעשות. נכון, נכון. עוטף ישראל, שזה כאילו תשובה לעוטף עזה, שלא נגיד כל הזמן עוטף עזה לבודד אותם. גם ראיתי שיש יוזמה בירושלים, יש שם רחוב עזה, להחליף את זה לרחוב... יוזמה טובה. ניר עוז או כאלה. צודקים, צודקים. כן, מה עכשיו רוצים? עכשיו יש כרמל שמה, כהן מרמת גן, אמר להחליף את השם של תחנת רכבת, שנקראת אבא הלל, להחליף את זה לג'וי ביידן. אבא ביידן. זה סבא ביידן. אבל עכשיו יהיה, את יודעת, זה לזה, אני יורד בביידן. עליתי בביידן, אני יורד באליפלט. כן, בינתיים אין שום תחנה ושום רכבת, אבל בסדר. יש רכבת? יש רכבת. אנחנו לאט לאט, יש לנו את רמת טראמפ כבר בגולן. נכון. זה לא עושה טוב לקרוא לנשיא ארצות הברית בשמות של משהו, כי הם יורדים מגדולתם אחרי שנייה. אפרופו רכבת קלה, זה כאילו מהדברים שהתעסקנו בהם עד עכשיו, כאילו הדברים מפעם. נכון. רכבת הקלה, כמה השיגה אותנו? נכון. המון. אנחנו גם בזה ניגע מה השיג אותנו. תודה. עוד מילים שכתבתם לנו, שמילים חדשות שנכנסו ללקסיקון בעקבות המצב, מה זה אצ'ו אצ'ו לנד? זהו, מישהו כתב אצ'ו אצ'ו לנד, אני לא יודעת מה זה. אבל את לא, אם את לא יודעת אז איך זה... לא יודעת, אמרתי אולי אתה תדע. אני לא יודע. יש שאומרים, יש סרטונים שאנחנו לא מראים לכם. נכון. כל היום, אנחנו לא מראים לכם את הסרטונים. נכון. שזה השיטת השיווק, באמת אין שיטת שיווק יותר, לא נעים להגיד. את הולכת לראות את הסרטונים. יותר אפקטיבית מזה. נכון. סרטונים שאנחנו לא מראים. זה כמו אל תחשבו על זה שזה, ואז את חושבת על הדבר הזה. כן. כן, נכון. יש פרוקסי. מה זה? כאילו שליח כזה. זה כמו מינכאוזן בי פרוקסי? מינכאוזן על ידי שליח? לא. לא, זה כן. לא צריך לדעת את זה. כי זה, מינכאוזן על ידי שליח, זה כאילו, את... כן, שאתה מתעלל בילד שלא חשוב עוד נסונות. כן, לא, לא, באמת. אבל מה זה פרוקסי עכשיו? למה אומרים פרוקסי? שהחיזבאללה זה פרוקסי של איראן. אז הוא עושה מה שהאיראן אומר לו. הבנתי. החיזבאללה זה פרוקסי. הנגב המערבי? במקום עוטף עזה, אומרים הנגב המערבי. לא שמעתי, אבל הרבה כתבו, אז אני מאמינה לכם. אוקיי. כן. מה זה זיכוי, ניקוי בית? אוקיי, זיכוי, אומרים, וואי, זה לא נעים, שבית שהוא נקי ממחבלים, אז כאילו זוקה. טוהר. ככה אומרים, זוקה. זוקה. האמנתי. זיכוי. מסדרון הומניטרי. כן. כן, שנותנים לאלה... כן, זה גם, כאילו, שמענו הפסקת אש הומניטרית, עושה הומניטרית, אבל מסדרון הומניטרי... כדי לעבור מהצפון לדרום, רוצים שהם יעברו מהצפון לדרום. האמת, אם אפשר להגיד משהו, זה מושג מעולה מסדרון הומניטרי. נכון. וכשמישהו כתב את זה, אמרתי, יואו, בוא נקרא לפודקאסט שלנו, מסדרון הומניטרי. נכון, אוי, זה רעיון טוב. וגם מעודדים אותם זה, ואז אמרו שמחזירים את המים, הרי הפסקנו להם את המים, חשמל והכל, מחזירים את המים רק לדרום. כן. ואני חשבתי שאולי דווקא דרך טובה יותר זה לא להחזיר את המים, אלא לשחק עם השיבר, שזה יכול להטריף. זה יכול להטריף. כי אם נניח מישהו בא למלא את הכוס ואנחנו משחקים לו עם השיבר, פותחים, סוגרים, כן. אז דווקא זה יכול יותר לחרפן. לחרפן, כן. מאשר או לא לתת או כן לתת. כאילו הדרום זה הטובים כאילו? לא, אנחנו רוצים פשוט להתחיל מהצפון את הסיפור שלנו שם להיכנס. חלק. אז אנחנו אומרים לכולם תעבור דרום. ואז אני מוכבה זה כאילו טוב עכשיו לכו צפון, עכשיו נתעסק בדרום. אוקיי, בסדר. תעברו, כן, תעברו צפון, אנחנו עוברים. בקיצור, מסדרון הומניטרי זה טוב. זה גם מסדרון, אתה יודעת, זה לא סלון עכשיו וזה, ומטבח. מסדרון קטן. כלכלת... חימושים. חימושים, מה זה כלכלת חימושים? לא יודעת כנראה משהו שקשור, יש דברים שלא ידעתי. כלכלת חימושים. לא מצליח לקרוא את זה. חלפסים. החלפסים אנחנו יודעים. כן, זה הציוד של חליפות צערה. שש אחרי המלחמה זה דיברנו... זהו, שש אחרי המלחמה דיברנו פעם קודמת, ואמרנו שאנחנו לא יודעים ממה זה, וקיבלתי הרבה תגובות, אתם ממש חמודים. זה מהחייל האמיץ שווייקן. שכאילו הוא אומר שזהו, לא קראתי, אבל זה מתוך זה. רק חשבתי שאני כל כך דחיינית, שאצלי זה בטח יהיה בשבע, שמות אחרי המלחמה, אין לי כוח עכשיו. לא, אבל זה יוצא על שש, זה יוצא על שש עם עודד בן עמי, שש אחרי המלחמה, זה כנס אליו. בטח הוא לא יבוא, יביאו סיוון רב מאיר. מסכן, עד שיוצא לו דווקא אצלו איזה משהו, זה לא יצא אצלו. אז אלו המילים, אלו המילים. יש לך גם יחסית, כאילו אני חושב שזה... נכון, טוב יחסית, טוב יחסית, אחד בסדר, כן, חמישה רוטוויילרים. נכון, זה נכנס כן. כן, ושגרה אז היה? שגרה זהירה. סליחה, שגרה זהירה. לא... שגרה זהירה. כן, שגרת מלחמה כזאת. אנחנו בשגרה כן, זהירה. נכון. טוב, אז זה המילים שלמדנו. הנה, למדנו משהו. נכון. אני בזמן האחרון מתחילה לריב עם חמאס בפייסבוק. את מתכתבת איתם? כן. אני מעניין. אסביר. כן. אני העליתי איזשהו סרטון על חטופים. כן. והסרטון ממש נהיה, כאילו הרבה שיתופים יחסית לעצמי. סרטון שאת עשית? לא.
סרטון שגרפיקאים עשו? אחד מכל הסרטונים. כי זו תקופה מאוד טובה לגרפיקאים, אני שמתי לב. עושים מלא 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 סרטונים, מוזיקת מתח בזה. וואו, זה פשוט... טוטוטו, כן. תשמע, אם אנחנו, היה עידן של עיתונים פעם, היה עידן של מאמרים, של ספרים, היום זה סרטונים. סרטונים, נכון. זה הדבר, אתה לא קראת מה הוא כתב בארץ? לא, נשמה, תעשה סרטון, אנחנו נתקדם. ראיתי שדיברת אתה קודם עם איתמר, ואמרת תקרא הארץ, תקרא זה, ואמרתי, לא, אתם קוראים, כאילו יש עניין למאמרים, אבל זה עולם של וידאו, זהו. נכון. בקיצור, אז יש את הסרטון, כמה סרטונים? כן, ששיתף סרטון. הוא ממש נהיה ויראלי. והוא התחילה להיות לי שם התכתבות בתגובות על הסרטון. ובדרך כלל אני עושה חסום משתמש זה. אני רואה כאילו פרי פלסטיין, חסום משתמש. אני גם עושה דווח, אבל בוא. זה כאילו פייסבוק, הוא דיבר עליי, לא יפה. ואז פייסבוק בטח זה, הדר פה אמרה לדווח. אין לנו אף אחד שיגן עלינו חוץ מפייסבוק. הוא אמר פרי פלסטיין, תעזרו לי. כי הם גם לא כותבים דברים, הם כותבים פרי, עזוב. הם כותבים בערבית? כן, אבל מה היופי, וכאן אני רוצה להגיע, שיש תרגום. זה כבר מתרגם לך את זה. נכון. אז כאילו בהתחלה לא הבנתי שיש תרגום, אז כאילו זה מופיע לי כאילו חופש לפלסטין, ואז אני עושה לראות איזה שפה זה בערבית, אוקיי. אז בהתחלה הייתי עושה חסום. כן. ואז מישהי כתבה, I'm sorry for this kid, כאילו על החטוף, כתבה לי, כאילו זה היה באנגלית, אבל מה שאתם עושים בעזה זה ממש נורא עם הבית חולים. אז אמרתי, במקום לחסום, רגע, אני אתחיל להתעמת איתה. אולי אני אענה לה. יפה, יפה. הנה, אז שרת ההסברה החדשה, עונה לאנשים בפייסבוק. לא יודעת. אולי אני אענה, אולי אני אשכנע אותה. כן. אתה צודק, אני לא יודעת. אז מה כתבת לה? אז התחלתי לכתוב לה, We didn't kill the kids. We don't want to kill kids. יש כל מיני משפטים שאת יכולה להשתמש בהם. The Hamas is using children to kill. As a human, וכאן שכחתי את המילה. Shelter? יש shelter, מקלט? זה לא shelter. אז? Weapon? מה את רוצה להגיד? מגן אנושי. Human shield. אז זהו, אז את השילד הזה ידעתי רק אחרי 24 שעות. נכון, זאת מילה קשה. שכחתי את השילד, אז כתבתי Human Weapon. אמרתי, תבין. אין לי כוח. ואז היא עונה לי. אלא אם כן היא בריטית מבי-בי-סי. היא לא בריטית, נכנסתי אליה, ואמרתי, אני רוצה לראות את פני הרוע. אני רוצה. והיא גרה באסואן, במצרים, זה דרום מצרים. איך היא עוקבת אחרי זה? אני לא יודעת, אני לא יודעת. ואז אני מתחילה... אולי אוהבת את ההומור שלך, כאילו לא קשור לכלום. אני שונאת ישראלים וזה, אבל את ההומור של הדר לוי אני אוהבת. כאילו הכל אצלה בערבית, היא נכנסתי לעמוד שלה, והיא לא נראית בוט, אבל היא כאילו pray for my dad, והיא כאילו כותבת, אני לא יודעת מה קורה שם, התחלתי להיכנס לזה, ואז אני אומרת לה, we use this, היא עושה, you don't use... Human shield. You are evil, you are זה... פלסטין היא שלנו, היא לא שלכם, אז כתבתי לה grow up, לא ידעתי מה לכתוב, גם חשבתי שזה רק באנגלית, כתבתי לה grow up, אז היא כותבת לי you grow up, we have ביטחון עצמי, אז אני לא ידעתי מה לעשות, ואז קלטתי שאני יכולה לכתוב בעברית וזה יתרגם לי, אז אמרתי נכתוב בעברית פשוט, זה לא אנחנו הורגים, ואז מישהו אחר כותב, נהיה שרשור, מישהו אחר כותב, זה לא פייק, אז אני כותבת על הסרטון שלי, אני כותבת, זה לא פייק, זה חברים שלי, אז הם כותבים, לא, הוא כותב לי, לא, התכוונתי לילדים מעזה, אז אני אומרת, כן, זה כן, בקיצור, נהיה בלגן של מישהי ממצרים, מישהי מישראל, אנשים מהעולם, נכון, אני כשלתי רק בשרשור הזה, אז אל תיכנסי שם פשוט. אבל רציתי. תגידי, רציתי לשאול אותך. למה אישה במצרים עכשיו אומרת, כאילו למה, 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 מה? אז בואי, בואי, אז את לא מבינה מה קורה. נכון, אל תיכנסי לזה. טוב, זה, בסדר. זה ענייני, לא, אני אומר לה, להמיץ. נכון, אני צריכה להיכנס, אבל אני... את כן, כי את בפנים זה, אז כן, היא לא צריכה... כן, אל תיכנסי לזה. רציתי לשאול אותך, הזמרים שעוזרים... אוהבת ההומור שלי. לא, היא אהבת הסרטונים בקורונה כנראה, זה יצחיק אותה. כן. ונשארה, מנויה, מנויה לי. אני רציתי לשאול אותך, זמרים שהולכים לשיר ולשמח את החיילים וזה, זה נהדר. וגם את הפצועים ובתי חולים, זה... כי הם באים, נניח, עידן עמדי, לא, עידן עמדי הוא מגוי... נכון שיש לו זמרים שהם בצבא? כן, עידן עמדי בצבא, עידן עמדי, וצחי הלוי בצבא. וגם זה, משרדות, זה, טל מורד. הוא בצבא? זה שנפרד ממנה עכשיו? כן, ממאיה קיי, נכון, הוא בצבא. למה ישן? שאלוהים ישמור את כולם.
אמן. אמן. גם אותנו. גם. גם אתכם, המאזינים. אבל מה שרציתי להגיד זה משהו אחר בכלל. בבקשה. שזמרים שהולכים לשמח וכולי, הם באים ושרים. אז הוא בא, דיוויד בואו, זה מגיע למקלטים, וזה, לשם ג' השאר, וזה. מי זה כותב לך ילדה? שר, שר. שר, אוקיי. אז אני יודע. כן, נכון, שר. שלמה ארצי, איסלנד, שר. אוקיי, הכל בסדר. תתארו לך, שר, שר. מה, עכשיו, אתם הסטנדאפיסטים, באים נניח לבית חולים או לאיזה, מה אתם נותנים? זה נורא. עכשיו, אני חשבתי על זה גם מהצד של הפצוע בבית חולים נניח, ואני רואה קם מהפציעה וזה, ואני רואה נניח מולי את שחר חסון או whatever. מה הוא, כאילו, זה משמח לראות, כמובן. זה טוב מאוד שהם באים. זה נהדר. אבל מה קורה אז? אז אני אספר לך. בבקשה. וזה לא... כי הרי הוא לא יכול לעשות את הסטנדאפ, אני רק אבהיר את השאלה. הרי את הסטנדאפ שלו הוא לא יכול לעשות לי עכשיו, הוא לא יתחיל לעשות לי זוגיות וכל הדבר הזה, ואתם מכירים את זה שזה. מה, לא תאמינו מה היה לי פה בדרך לפה בבוקר, שעברתי פה וזה, עליתי לאוטו, הוא לא יתחיל לעשות את הדבר הזה. לא. והוא לא מכיר אותי, כי הוא לא יודע מי אני. עכשיו, גם אני לא מכיר אותו, כי אני מכיר רק את הסטנדאפ שלו של הזה. נכון. אז מה, דקה אחרי שאני אומר, עדי אשכנזי פה, איזה כיף. מה אז? אוקיי, אז אם אתה זוכר שבוע שעבר אמרתי לך שאני הולכת להופיע לפני ילדים ואני בלחץ היסטרי, כי כל מילה מתרגרת, כל מילה, אני הרגשתי שאני לא יכולה להגיד כלום, שאני מסתכלת על עברי לידר ואני מקנה בו, שיש לו את זכיתי לאהוב, והוא שר את השיר שלו, ואני מזמינים אותי, באמת דרור, הטלפון מפוצץ, אנחנו מסתובבים בכל מה שאפשר לעשות, כל הסטנדאפיסטים, כל האומנים, כולם, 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 בסדר? והלכתי, אמרתי, אדר, אתה עשית זה, אתה עשית זה, מה שלא כן. הלכתי לספשייל בערוץ ניקולודיון, דבר ראשון היה ספשייל לילדים. Mm-hmm. הייתי צריכה לעשות קטע סטנדאפ, דרור, התפרקתי. וואו. בכיתי לפני, באמת? הלכתי לעורכת, אמרתי לה, אני הולכת הביתה, אני לא מסוגלת. אז היא אמרה לי כאילו, לא, לא, מה מפריע לך? אמרתי לה, וברגעים שבשהו מפריע לך, אז אתה צריך שמישהו יגיד, זה בסדר גמור, זה נכון, שטויות, זה לא נכון, מפריע. נכון. אז אמרתי לה, מפריע לי הטקסט, אני לא יכולה להגיד, אמא עושה הכל בבית, אני לא יכולה להגיד כלום, אני לא יכולה כן. להגיד בדיחות, אני נכון. לא יכולה להגיד כאילו, נכון. איזה בס הזה, המורה כן. בבית, אני לא יכולה, זה נכון. גם היה בתחילת השבוע. ואז היא אמרה לי, אוקיי, מישהו עבר לטקסט, בואי נעבור על הטקסט, נראה מה... היא מפרקת את כן, ה... לא, זה לא היה טוב בשבילי שהיא אמרה, בוא נעבור על הטקסט, כי עכשיו אני לא אביא את הטקסט, הייתי צריכה שתגיד, הכל בסדר. אבל אז היא אמרה לי משפט, שלקח אותי לטוב, כי ממש התפרקתי, היא אמרה לי, אנחנו עושים את השידור, לילדים שיושבים בבית ומשוממים. אוקיי? כן. לילדים שמשועממים בבית. כן. אל תחשבי על שום סנריו אחר. אוקיי. אוקיי? רק לילדים שמשועממים, ולהם... לצערי הרב, עדיין אפשר להגיד, כאילו לצערי. כן, אפשר להגיד הכל, אפשר לדבר הכל. כן, בקיצור, זה מה שעשיתי, עדיין היה קשה אפילו לבוא ולהגיד, אלן, שלום, מה שלומכם? נכון. אתה לא יכול להגיד אפילו, ערב טוב, נכון. כלום. נכון. אבל זאת הייתה תבילת האש שלי, סליחה, עוד מילים שאי אפשר להגיד, תבילת אש, ואחרי זה השתחררתי, ואז התחלתי להסתובב. כן. והלכתי ל... וזה עבד. כן. השתחרר. כן, הלכתי להופעתי מול מפוני סדרות ומפוני אשקלון, שאני מודה שזה הרגיש לי במיינד יותר קל כרגע להתמודד מאשר זוועות אחרות. כן. מאשר, אני אומרת לך אפילו, מאשר מפוני קיבוץ בארי, יהיה לי כאילו קשה. נכון, נכון. הלכתי לילדים האלה ו... ואיכשהו, אין, תשמע, אנחנו עם מדהים. אני חוזרת לשבוע שעבר. אנחנו עם מדהים. באיזה קטע? בקטע שראיתי את האנשים האלה, הם היו עמומים, אבל הם היו... שמחים. הם רצו לראות אותי. האמת שכן. הם רצו להתחבק. הם רצו אפילו, הם לא רצו את ההופעה כמו הם רצו... זה כאילו לראות, לראות נורמליות, לראות איזה משהו שאני מכיר מהטלוויזיה או מהזה מהזה, ולראות את זה, כאילו כן. לחזור לרגיל כאילו באיזשהו אופן. כן, אולי. וגם להעביר זמן. הם נמצאים שם בבתי מלון, הם לא יכולים להעביר את הזמן, אז כאילו מגיע משהו שמעביר את הזמן. מגיע אירוע. בדיוק. ואז התחבקתי וזה וכולם זה וזה, ועשיתי את ההופעה. יפה. עשיתי ואפילו הצלחתי להכניס הומור. אוקיי. קצת. זה חשוב. זה באמת חשוב. נגיד, שאלתי מאיפה אתם? מאשקלון. אז אמרתי, וואי, אשקלון... כוכבת של המבצע, מה זה? כולם רוצים אתכם, איזה... אז קצת התחילו טיפה, אמרתי, את בתל אביב עכשיו, פה יש לך דקה וחצי, את יכולה לחזור לאשקלון, להכין קפה, לחזור. טיפה, טיפה, ואז עם טיפה, אתה יודע, היה להם כזה... הקיצר, אפשר למצוא את הדרך, אבל זה קשה. זה קשה. זה קשה. לזמר יותר קל. לזמר יותר קל. גם יש לו את השירים השמחים, ויש לו את השירים העצוב, לכל זמר יש לו מרחב. ואתה יודע למי הכי קל? הזמר שגם יודע לנגן.
נכון. דודו טסה, וואו, כן. השתלם לו הכל. נכון. הוא גם ככה הוא מדהים, ויש לו גם גיטרה, נכון. והוא גם יכול ללכת לשיר לבד. נכון. טוב, גם זה דייוויד ברוזה על אותו עיקרון. נכון. ראיתי את ברי סחרוף. רק שלמה ארצי, אגב, כן. יש איתו נגע. צריך את הסינגולדה איתו. צריך, כן. נכון. אז ראיתי, יש מלא סרטונים שבאים לשמח כאילו חיילים. נכון. ויש את הקהל, את האומנים שיודעים לעשות את זה. קיצר, ראיתי את ברי סחרוף, ותמיד שמצלמים לך משהו מהופעה, אתה שומע, וכל הקהל שר, אתה שומע את הבן אדם ששר בסרטון. נכון, את זה שהחזיק את המצלמה, או שיותר קרוב למה. בדרך כלל כל לא נעים, נגיד, מצלמים לא יודעת מה, בקריסטינה אגילרה, אתה שומע, when I hold you in my arms, אני עושה כאילו מחזיקה את הטלפון, אני take you away, זה פיין. ואז ברקע את שומעת את קריסטינה. ברקע את שומעת את זה. אז פה ראיתי סרטון גם, ואני שומעת כזה, מלא חיילים, אני רואה מלא חיילים, ומישהו שר וזה, מאתה ביד עולם, אמרתי וואו זיוף, מאתה, ואז אני קולטת שזה לא שיר, זה לא חייל, זה ברי על הבמה. אוקיי, ברי חיים שלי, מאתה ביד עולם. טוב, זה, אתה יודע, זה לא היה חימום וניגוד. לא, זה ברי, פשוט שאתה לא רואה את ברי, אתה רק שומע את ברי בהופעה מרחוק, אתה אומר, לא, זה לא, זה כן זמר. כן זמר. טוב, רציתי להשמיע לך עוד משהו מעניין. כן. ככה. מה רציתי להשמיע לך? את הדבר הזה אולי, רגע. לא, לא, זה. זה, רגע, סליחה, יש לי פה בלבול עם ההקלטות. מה אתה צריך, קים? לא אצלך. יש קטע ליוני. לא, זה את. אז תשמיע, תשמיע את הקטע שלי כבר. אבל כבר אמרנו את זה, נכון, שהיא עושה, רגע, בוא נשמע את זה. אבל צריכתי להקליט את זה, שהיא עושה כזה. כאילו מישהו מדבר משהו מרגש, ואז כאילו היא מעננת כזה. זהו, אמרנו, זה נכון. טוב שאת עושה פודבקים. נכון, כי אתם לא שולחים פודבקים, חבר'ה. תשלחו פודבקים, זה טוב. באמת. אבל כעבור פתיחת מושב מאוד לא שגרתי. מה אנחנו שומעים פה? לדבר ביום הזה על חוק הגיוס. היום פרשה נשיאת העליון באופן רשמי. אנחנו רואים שם ביציע המכובדים גם את ביציע הכבוד. את ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. שגם מגיע לשם. 13. אל המליאה. מאות. אגב, חריג, מישהו יודע משהו על הגעתו של אהוד ברק? כן, הם לא. זה עמליה דואק ואופר חדד. כן. אופר חדד? כן, בדיוק. שהם התחילו להגיש ביחד. כן. ורציתי לבחון את הזוגיות שלהם, כי שמתי לב שזה הרבה, יש הרבה זוגות, יש אברי וארז שהתחילו להפוך נכון. ביחד, יש דני קושמרו ותמיר סטיינון שהם בחוץ ביחד. נכון. יש הרבה זוגות מפוזרים בזה. אז אופר חדד, רציתי לראות עד כמה אופר חדד ועמליה דואק מקשיבים וקשובים זה לזה. אז היא מדווחת על מה שקורה בכנסת, זה מפתיחת המושב. כן, שמענו את זה. שמענו את זה, כן, אוקיי. לא, לא התרכזנו, שמענו ולא התרכזנו. תשמיע, בבקשה, כן. מאות. אגב, חריג, מישהו יודע משהו על הגעתו של אהוד ברק? עכשיו, היא השנייה אמרה, אני רואה את אהוד ברק מגיע, והוא שואל אותה. חבר'ה, מישהו יודע, הוא גם לא שואל אותה. הוא שואל, מישהו יודע, זה באמת חוסר תקשורת, אבל זה ימים שקשים לזוגיות. קשים, קשים, אבל היא אמרה את זה עכשיו. תקשיב לה, תקשיב לה. אם היית קשוב שנייה לפני, היית שומע שהיא אמרה שאהוד ברק הגיע לזה. מישהו יודע משהו מאהוד ברק, אתה לא רואה אותי. אני אביר פה, אני עושה הכל. אנחנו מגישים ביחד. אני גם ככה עושה הכל בבית הזה, באולפן הזה. אנחנו, אתה צריך... אתה רק בא ונותן הערות. אם עובדים ביחד, צריך להקשיב אחד לשני, זה א' ב' של רוע. ברגעים כאלה, אנחנו... כן. מה שמעודד זה להיזכר בדברים מפעם. כן, נכון. מה זה מפעם? מלפני. מלפני, נקרא לזה מפעם. כן. וכרגע אנחנו הולכים להזכיר לכם דברים מפעם, ואתם תדודדו מזה בצורה מדהימה. האמת שזה באמת מעודד לשמוע, נניח, במה התעסקנו. 3, 4, ו. כן. דברים מפעם. כן. סתיו קצין. נכון. MKR. נכון. מונדיאליטו. נכון. איילון חסום. נכון. ביבי משתיל קוצב לב. נכון, נכון, נכון. גלית גוטמן אומרת משהו על החרדים. יהודה לוי ודנה פרידר. פרידר, נכון. וגם עדן פינס. וההוא. והכדורגלן. לחם חביתה. נכון. סרטון של עמוס לוזון. נכון, נכון. זה מה שעשיתי. זהו, לא היה לי כוחות, חבר'ה. אז תשמעו את זה בלופ, ותירגעו,
ותבינו שהכל היה גרוע ויהיה גרוע. וואו, דברים מפעם. אתה מחפש לו, אני לקחתי הכל. לקח הכל? כן, כן. מה שכן, כן. סליחה, זה לא פוליטיקלי קורקט, אבל יש מילים שאי אפשר... לשמוע יותר? אי אפשר להגיד יותר. יש מילים שנניח מתח, הייתי אומר לך מתח עד לפני שבועיים, היית אומר לי זה מטבע חוץ. נכון. היום זה לא. היום זה לא. כן, אבל... גם יש דברים, סליחה שאני כן, קוטע אותך, אבל יש דברים שהם כאילו מתחת לרדאר, שכאילו בימים רגילים היינו עושים את ימיהם עניין. כאילו לא יודע איזה עניין היינו עושים, חיות נניח פרשה מהעליון. אה, היא פרשה מהעליון? כן. מסים. הדולר נניח ארבע. הדולר ארבע? כאילו הוא אומר, אתם לא שמים לב אליי, אני פה, אני כבר ארבע, אתם לא רואים אבל אני כבר ארבע, ארבע. הדולר. כן, ארבע הדולר, חיות פרשה. ארבע, חיות פרשה. נורית גפן. נורית פרשה. כן. נורית גפן. היא פרשה, היא טייפה, שמעתי את גוטמן. תראה, אני רואה פה בכל זאת שנייה נדב, אני רוצה באמת עם גאונות שלה והרגישות שלה והפתיחות שלה, מצוקת החומרים. לא, היא גם נורא יפה, והיא אומרת שקשה לה, ואני יכולה להבין את זה בסדר, וגם אני אומרת, איתמר, אל תקשה עליה, גם ככה קשה לכולנו וקשה גם לי, אבל כן, אבל... ואני רוצה להגיד לך שאני רציתי שהיא תבוא לשידור הפרידה, אבל אני מכבדת את מה שהיא עשתה לי, אבל רגע, נדב, רגע, שנייה. אבל נורית אהובתנו פרשה. נורית, מבעוד בזמן, בוודאי. היא פרשה לא בזמן. נורית היא גאונה. נכון. אז היא כן פרשה בזמן? לא. בגלל זה היא גאונה. כי היא כל כך לא, כנראה, לא היה לה נוח עם כל התשומת לב. או לפחות ככה אני מפרשת את זה. והיא עשתה את זה בזמן שזה... היא פרשה בזמן? כן. אוקיי. היא באה בזמן. היא פרשה בזמן. אני חושבת. לא עשתה עניין. אבל רצינו עוד. זאת אומרת, לא... לא, זה ברור. לא סבנו ממנה. לא ברור, זה כוכבת אדירה. אני רק אומרת ש... אם הבעיה הייתה too much... תשומת לב. תשומת לב, אז זה בדיוק הזמן, כמו שחיות פרשה, כאילו כן, להגיד, אוקיי, וואו, יש מלחמה, זהו, אני לא באה יותר. כאילו... אבל אז אין פסטיבל, לא עושים פסטיבל. בגלל זה היא גאון, כי היא צנועה. נכון. אתה מבין? נכון. היא צנועה, היא פרשה בצנעה. יפה. לא לקחה את זה כאילו ב... לא פסטיבל פרישה של... לא פסטיבל, שלא חשוב שמות. כן. אז אנחנו אוהבים אותך נורית ומתגעגעים אלייך ודליה, שיהיה לך בהצלחה. נכון. ראיתי שכבר מציעים לה בקבוצות פייסבוק כל היום אנשים שהחליפו. אוקיי. מגלי צנני, רבקה מיכאל, נרי לבני. אוי, נכון, הצעות טובות. כל הצעות טובות. אולי שתעשה אודישנים. אולי שתעשה אודישנים, שתעשה כל פעם עם מישהו אחר. ממש. ואז יראה מי יתפוס. אז מילים שאי אפשר להגיד, אני רק אגיד את זה באיזה קטע. כן. שוב, אני מתנצלת על זה, אבל אי אפשר להגיד את זה יותר. את מה? זה היה קטע פגז, זה לא להגיד נכון. יותר. זה, וואו, איזה נכון, חולצה, פצצה. טיל, נכון, לפצצה. פיצוץ, לא, נכון. די, הם יורים לכל הכיוונים, זה לראות נכון. לכל הכיוונים. זה לא מתאים, חבר'ה, זה לא מתאים. נכון, באמת, זה פשוט לא מתאים. תראה את זה יורה לכל הכיוונים. גם נכון, מתחת לא לרדאר מתאים. שאמרת קודם, זה כבר, הכל מתרגר אותי כן, לדברים. מה קרה פה מתחת לרדאר? זאת אומרת, הכל היה פה מתחת לרדאר. גם המקום מפוצץ, המסעדה מפוצצת, הבית מלון מפוצץ. אגב, מסעדה לא מפוצצת, אנשים לא הולכים למסעד. אין, אנשים לא יוצאים למסעדות, לא לכלום. לא, אבל... איך אפשר לשבת עכשיו במסעדה? אני כאילו חושב על זה, ונתניח הכי תלונן על איזה מנה. להגיד לו, אני מחזיר את זה, השניצל קר. כאילו, על מה אתה מדבר? כן אפשר, כי בפסיכולוגיה הבסיסית, בגרוש, זה מצב שכולם עצבנים. ואתה לא יכול להוציא, אין לך על מי להוציא את העצבים. אבל זה לא קצת של עצבים, זה כאילו לא טעים לי כרגע הריביון, הסושימי, לא בול, אז ואז אני... ואז על זה אתה מוציא את העצבים, אתה מבין? ככה, אין לך על מה להוציא את העצבים. ואני מרגישה את זה על עצמי, שפתאום היה איזה עניין עם איזה משלוח שלא הגיע, והתחלתי להתעצבן. ממש. איזה יופי. איזה יופי. אז אני אומרת לכם, לכו למסעדות, תתעצבנו. נכון, תתעצבנו על הדברים הקטנים, דברים קטנים ומעצבנים. אפרופו להתעצבן על דברים קטנים ומעצבנים, אז אני רוצה להשמיע לך משהו ששלחו לנו בקבוצה. כן, אוקיי. שזה יפה. כשאת אומרת בקבוצה זה בפייסבוק. קבוצת הפייסבוק יש שלנו. יש לנו גם פייסבוק שנקרא לא סותמים, אתם מוזמנים להצטרף אליה, וגם בוואטסאפ יש לנו קישור שמופיע בתיאור של הפרק בספוטיפיי, אתם יכולים להיכנס לשם ולהצטרף לוואטסאפ שלנו. אני חושב שהוואטסאפ הפך להיות פתוח, ולכן גם אפשר לכתוב שם דברים, ואני יכול אפילו להקריא לך דברים שכתבו לנו ממש היום. בקבוצת הוואטסאפ. אז תכף. מעולה, תכף תקריא. אז בנושא דברים שלא אומרים, סיוון רב מאיר
כבר עשתה את זה. כן. שוב, זה באמת, בדרך כלל אני לא אוהבת משחקי מילים, אבל חברים, אנחנו במצב באמת גרוע. כן. סיוון רב מאיר מראיינת את אופר שלך. חזיתות, העין פקוחה, באמת כמעט לכל כיוון. אתה בכל זאת מנושא מאיתנו. היא אמרה מה? שוב. כל כך הרבה אירועים, כל כך הרבה זירות, חזיתות, העין פקוחה, באמת כמעט לכל כיוון. אבל העין פקוחה לכל כיוון. אני אראה לך את זה גם אולי עם הזה. עם אופר שלח, הבנתי עכשיו. מה אמרתי, אופר שכטר? לא, לא, אמרתי שלח, אבל זה לא נפל לי. כן, בסדר. רק כשרואים את זה, זה נופל. נכון, העין פתוחה לכל כיוון. כן, זה בסדר. לסיום אני אשמיע על מה כדאי להתעצבן היום בימינו, אז בינתיים נעשה את זה לסיום, אז תגיד מה כותבים לנו פה, מה רצית לומר, כתבו לנו פה בלא סותמים בוואטסאפ שכבר לא כותבים בוקר טוב אלא רק בוקר, לא יודעים לענות על מה נשמע, זה נכון, בסדר, עד כמה שאפשר, זה כאילו זאת התשובה של מה נשמע. יש כאן תגובות אחד לשני, אוקיי, מחזקים אחד לשני, אני רואה, מה, ממש קהילה נהייתה פה, קהילה תומכת ומחזקת. לא, אנחנו אחלה. טפה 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 טפה, טוב, בסדר. אנחנו אחלה ואנחנו תומכים אחד בשני ואנחנו עושים את זה מה שצריך. גם מישהי כתבה לנו, מיכל כתבה בקבוצה שבפייסבוק לשמוע את הפרק של 14 לתשיעי שלנו, אחרי השביל העשירי, כלומר היום. וכולם כתבו לה, וואו, מצמרר, מצמרר. מה היה מצמרר. שם? אני אשכרה ישבתי ושמעתי את הבאסל, תשמע, אין מה לעשות, שמעתי הכל. אז מה מצמרר? אנחנו מדברים שם כל מיני משפטים, באמת קצת, אין, אנחנו קצת חוזים את העתיד. מה אמרנו? אתה אומר משהו על נאצים, ואתה אומר שכאילו נמאס מההשוואה כבר לנאצים, מה היה לפני הנאצים, נכון? למה ישבו, ואז אנחנו אומרים שאנחנו בשלים לנאצים חדשים. אוי ואבוי. לא, אנחנו על הפנים. או גאונים, או גאונים. לא, זה וואו. אבל שוב, זה ממש בקטנות, אנחנו לא מפתחים את הנושא, ואנחנו צריכים לפתח יותר, כי תראה איזה דברים. עוד דבר שאנחנו אומרים שם ש... זאת אומרת, אנחנו פיזרנו בתוכנית שלפני האירועים, פיזרנו רמזים? זה כזה שבועיים, שלושה לפני, שבועיים לפני האירוע, אנחנו מדברים פה גם על ה... זה בעיקר מה שתפס אותי, על הזילות של המושג שואה אנחנו מדברים, וגם הכל יכול להתאים, הכל יכול להתאים. דיברנו על מוחמד, ואיך השם מוחמד הוא הכי נפוץ, שוב, לא על משהו, לא על משהו בכלל. אבל שם כאילו אנחנו אומרים שכאילו הם מאוד, הם לא מתוסבכים, הם יודעים מה הם רוצים, בקיצור. יואו, בקיצור, לכו לשמוע את הפרק הזה, אני עכשיו הולך לשמוע אותו. כתבו לנו גם על פחד מטנדר טויוטה לבן, מלחמת הלוחמות. כן, לא, באמת, הפחדים התגברו, למישהו סוגר אותו, אני שומעת, האלה מעליי הולכים, זה נשמע לי נפילות, הפחדים השתנו לגמרי. אין אדם שלא אוהב את יוסף חדד, אגב, שהוא באמת מדהים. כן. שמסביר אותנו. אנחנו ככה פרפר, אתה לא אוהב אותו? איתמר לא אוהב אותו, למה? וואי, למה? הוא חמוד, הוא מסביר טוב, אני עושה לו לייקים בזה. הייתי נותן לו להיות שר הסברה ליוסף חדד, עד כדי כך. הם העלים אותה זה. איפה היא שרת ההסברה? פרשה. פרשה. ובאמת הם מאז אין הסברה. זאת אומרת, עד... לא, עד אז באמת היא מילת התפקיד. מישהי כותבת פה מוריה, דווקא משהו נכון, לאן נעלמה התחזית? שמת לב שאין תחזית מזג האוויר? כן, לא, אבל ראיתי שנתנו למישהו מהתחזית, אולי זה היה בערוץ זה, שכאילו מיירו אותו כזה, תגיד את התחזית לימים. יאללה, יאללה, תגיד את התחזית. תגיד את התחזית מהר, ואז היא שאלה, ואז חזרה, עד שהיה לו רגע שהוא יכול להגיד את התחזית, אז היא חזרה לניר דבורי, לשאול אותו, איך את התחזית תשפיע על המערכה? כאילו, הכל קשור. ימים לא קלים עוברים עלינו, לאומי איתכם. באמת, הרבה דברים. המילואים עושים שפם. טרנד של כל חיילי המילואים לעשות שפם. יש בזה משהו משעשע בשפמים. שיין או שיין. אוי, הם נגדנו. מוחרמים. נכון. לא, הם אמרו, אנחנו נפסיק לעשות שיתופי פעולה עם משפיענים. בהתחלה הם הוציאו למחירה דגל פלסטין. נכון. What the fuck, בסדר. נכון. אחר כך הם אמרו לכל מיני משפיעניות, נפסיק לשתף איתכם פעולה. נכון. שאני, זה הייתי בהלם, כי לא ידעתי ש... שהם משתפים פעולה עם משפיענות. כן, שכאילו כל פעם שהם אמרו, תראו מה קניתי בשיין, אז שילמו לך על זה? די, אין לי כוח להיות סתומה. מה, שילמו לך האתר הזה מיסים? גם אני לא זאתי לב לזה. נכון. ואגב, דיברנו על דיוויד שווימר, שהוא בעדנו, וג'ניפר אניסטון שהיא נגדנו, נכון? כן.
They are on a break, אני חושבת. אני חושבת שthey are on a break. כן, אבל גם זה מעניין עכשיו מה פיבי חושבת, ומה ג'וי חושב. פיבי יהודיה, אגב. לא? באמת, הבלונדינית, לא... כאילו, היא שיחקה לא חכמה, אני לא יודע. יהודיה, יהודיה. יהודיה? אז למה היא לא נותנת את דעתה? אין, היהודים שם הם מתגלים בערוותם. סט רוגן לא נתן את דעתו עדיין. וציפית? לא יודעת, זה כאילו רגע שאתה אומר, השבט שלי, כן, תתעוררו. כי הרי בסוף הדפיקה בדלת, תבוא. אבל היא לא תבוא לסט רוגן. תלוי, תלוי מה יהיה. לא, בסוף אתה יודע, אנטישמיות זה אנטישמיות. כן. נכון. Anyhow, שין, אז אני רוצה להגיד לשין, שין, קודם כל תגידו לנו איך לבטא את האתר שלכם, אחרי זה נתקדם בחרמות, אני אפילו לא יודעת לך להגיד שין, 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 שין. כן. אנחנו ככה בפרפרות סיום, אם אתם שמים לב. אני לא אתפלא אפילו אם המוזיקה כבר עולה על הדברים האלה. לא, כי אני רוצה להשמיע את הקטע, אני לא יודעת מתי להשמיע את הקטע. עכשיו זהו. כן, זה הזמן. שימו לב. עבד בית, הוציא אותי מהקבוצה של הוואטסאפ של הבניין. הוא הוציא אותי מהקבוצה, כי צעקתי בכל דקות, למטה, לוולט, שיפתח את הדלת, כל חמש דקות הם מחליפים קוד. אז הוציא אותי מהקבוצה. חתיכת חי בסרט, תקשיבי, אני לא צריך את תחסרית, אני הולכת לתוך חפלה כל יום. הולכת להרים פה קריוקי, הולכת לעשות פה שירים של דיכאון, שירים של לוחמים. אני אומרת לך, לא ישן, לא יום ולא לילה. אני לא מעניינתי, אני ארתי את כל הקבוצה עכשיו שהחזירו אותי לשם. הוא לא רוצה להחזיר אותי, הוא מנהל יחיד שם. אני אוכל לתבוע אותו על דבר כזה, לא? מה זה, זה חרם לכל דבר, אני אגיד את האמת, אני אוכל לתבוע אותו. תקשיב לי טוב, אתה תחזיר אותי הרגע לקבוצה של הבניין, הרגע, זה לא מעניין אותי. איך שעוצאת אותי בקבוצה, כולם צריכו להודעות למה הוצאת אותי. לא הבנתי, אתה מארגן פה ארגון של העבריינים, בסך הכל מנהל קבוצה של הבניין, אתה עכשיו מחזיר אותי, ולא, אני לא אשלם לך עכשיו בעד, עכשיו אתה יכול לשכוח מהוועד, עד שאתה לא מחזיר אותי, מבקש סליחה, ליד כל הדיירים, כן? אני הולכת לעשות פה חפלה, כל ערב, חפלות ומסיבות, ראו זרת. הקבוצה הזאת לא יכולה להתנהל אם אני לא שם. די. הקבוצה הזאת היא לא מועילה אם אני לא שם. אני בינתיים מדברים עליי בקבוצה שנושא בימי 50 מסיבות, ומדברים עליי שנושא רעש מהמרפסת, אני נושא שיחה חשוב. בקבוצה צריך להחזיר אותי ולשים תמונה שלי. יואו. בפרופיל, בוואטסאפ. ולהתנצל. אתה חייב לעשות את זה, חייב. אחרי איך שאתמול הוצאת אותי ככה והשפלת אותי, ועשית עליי חרם, יואו. כל 90 דיירים, הכל עוד היא זוכרת את זה כותבת. 90 דיירים? לא מחזיר אותי, רעוזרת, כל יום יהיה פה חפלות. מה אתה חושב, שעכשיו תשכח לי בקבוצה של כל השכנים ואני לא יודע? אל תשכח שהשכנים מתחבו אליי. כמה? ביותי בזמן קורב פה. אז קח את זה לתשומת לבך שכל מה שתדבר עליי בקבוצה, כולם יעבירו לי. ואם יעבירו לי, אני אומרת לך, בעכשיו, אני הולכת לקוד למטה, ואני הולכת להחליף קוד כל חמש דקות, ואתה לא תדע את הקוד, ואני אפתח קבוצה, בלי שאתה תהיה שם. נו, אז זה תוציא. אז תראה איך המרגש. אז הנה, התקנתי. אז את עשי לו אותו דבר. זהו. יואו, וואו. חבר'ה. להוריד לחץ. תמצאו את מי להוציא את העצבים, אמרתי לכם. תמצאו על מי להוציא את העצבים. ואנחנו נסיים כאן. ערכנו גם הפעם את הדר לוי. וואי, תודה. ונמשיך לעשות את זה. תודה, תודה. שיהיו ימים טובים. תודה, דרור. תודה לך, הדר, להתראות. ביי, ביי.